כולנו עכשיו, אנחנו במושב שעוסק באחריות ספקי שירות באינטרנט. המונח אחריות, המונח ספקי שירות הוא לכשעצמו מונח לא הכי מדויק לאלה מכם שהספיקו ללמוד את התזכיר שעוסק בנושא הזה. מיד אני אומר כמה מילים על הנושא הזה, אני רק רוצה לומר כך, המושב הזה שלנו ואלה מכם שהצטרפו, חלק מהכנס שלנו שעוסק בחוק מסחר אלקטרוני, או יותר נכון, בתזכיר מסחר אלקטרוני שפרסם משרד המשפטים, מסביבו בנוי יום העיון הזה. יום העיון הזה מתאפשר באפשרות סיועם הנדיב של כמה גורמים. גורם אחד הוא השגרירות האמריקאית, גורם שני שמסייע לנו בארגון ובכנס הזה עם קרן קיסריה לחקר יישומים בין תחומים של מדעי המחשב, והגורם השלישי שאנחנו שמחים לשתף איתו פעולה פעם נוספת הוא איגוד האינטרנט הישראלי. מצטרף אלינו עכשיו חבר הנהלת איגוד האינטרנט הישראלי, שקודם התעכב במחסומי הכניסה לאוניברסיטה, אז לפחות כאן בטוחים פה. יהושע מאור היה בעבר נשיא IBM ישראל, כיום עוסק רבות גם במשפט, סליחה, לא בצד המשפטים, כי זה בוודאי מתעורר, לא משפטן, עוסק בצד העסקי והטכנולוגי בחברות רבות, ולא ספק מרשיות נושא השוק הטכנולוגי, שוק ההייטק הישראלי, וחבר בהנהלת איגוד האינטרנט הישראלי, אז מר מאור, בבקשה. תודה מיכאל, ואני מתנצל שוב על האיחור. איש הביטחון עשה את עבודתו כמו שצריך, ולקח זמן עד שהתגברנו על המחשבה הזאת. כפי שפרופסור בירנט מיכאל אמר, ציין זו הפעם השנייה שהאיגוד משתתף, תומך בפעילות של הפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, והסיבה היא פשוטה מאוד. אנחנו אינטרסנטים, יחד עם זה, ומעבר לאינטרסים, אני לומד בכל פעם השנייה, לומד דברים חדשים, והדבר החדש שלמדתי היום זה שאם חשבתי שאני יודע שיש קשיים רבים בקידום הסחר האלקטרוני, הסתבר לי שאני יודע מעט מהקשיים האלה, והם הוזכרו, חלק יותר ודאי הוזכר בהמשך היום העיון הזה. קושי אחד לא הוזכר, מסיבה טובה, הוא לא שייך לפורום הזה, וזאת העובדה שאין לנו בעצם סטטיסטיקה ברורה ומסודרת על הסחר האלקטרוני ועל ההתפתחות שלו. מי שמנסה כמוני לקראת יום-יום כזה, לבדוק מה האינפורמציה, מה הנתונים, איזה סטטיסטיקות יש, מוצא שיש פיזור עצום. יש נתונים שרחוקים מאוד אחד מהשני, והסיבות לכך הן רבות. אחת יכולה להיות המתודולוגיה של איסוף הנתונים, איסוף הסטטיסטיקה האחרת, יכולה להיות הגדרות שונות. במפתיע, כשחיפשתי מכנה משותף בין הנתונים האלה, מצאתי שהדבר, שוב, לא הייתה עליו הסכמה מלאה, אבל המכנה המשותף הרחב ביותר היה קצב הגידול, קצב ההתרחבות של הסחר האלקטרוני, והמספרים כאן מרשימים. ב-business to business אנחנו רואים מספרים שנעים, קצב גידול שנע במשך 5 שנים, מ-1999 עד 2004, יחס של 1 ל-40. ב-B2C, בעסקים לצרכנים, ל-consumers, היחס נראה קצת יותר נמוך, אבל עדיין יחס מכובד של 1 ל-30, 1 ל-30 וכמה. מסתבר שהתופעה הזו, אם נצא מתוך הנחה שהקונצנזוס היותר רחב בתחום הזה משקף אכן את ההתפתחות של התופעה הזאת, יש לנו כאן תופעה שמתפתחת בקצב מאוד מהיר. זה גם לא מקרה אם אנחנו בוחנים את הצד של ה-B2B, סחר אלקטרוני בין עסקים. לפי סטטיסטיקות שנעשו, היחס של העלות לרוכש, הסטטיסטיקה הזו מצדיות לרוכש, של מוצרים או שירותים באמצעות האינטרנט, הוא בערך יחס של 1 ל-20 למי שעושה את אותה רכישה באמצעים המסורתיים. וזה לא ספק תמריץ מאוד משמעותי לעולם העסקי להיכנס בקצב מואץ, וזה אולי מסביר את שיעור הצמיחה המהירה של השימוש בסחר אלקטרוני. התופעה הזו בפרופורציה קצת יותר קטנה, אבל עדיין מעניינת, נותנת יתרון גם לעסקים בסחרים פרטיים,
גם לעסקים וגם לפרטיים, הסחר האלקטרוני נותן דבר ש... בכלכלה מוכר כשוק משוכלל. בכלכלה זה מונח שמשמש בסיס להרבה תיאוריות כלכליות, אבל כל הכלכלנים שהשתמשו במונח הזה ידעו שבעצם אין שוק משוכלל. הסחר האלקטרוני מקרב אותנו הרבה לשוק המשוכלל, מטעם פשוט נותן גישה למקורות אינפורמציה שונים די בקלות, נותן אפשרות לבדוק ספקים שונים, יצרנים שונים, ו... זה בעצם, אם אתם רוצים, הקירוב לשוק המשוכלל. ולזה יש משמעות לא רק כדי לעזור לתיאוריות הכלכליות להתפתח, לזה יש משמעות גם מבחינה כלכלית. לכן חשוב לכלכלות, חשוב למדינות, חשוב לפרטים, שהסחר באינטרנט יתפתח בקצב מהיר ביותר. ולצורך זה כמובן דרושות תשתיות. אני לא אפרט את התשתיות, בגדול תקשורת, מחשבים, תוכנה וכמובן גם התקשורת, התשתית המשפטית. אם מישהו היה צריך להשתכנע, אני חושב שהדיון כאן והדברים שנאמרו כבר מבהירים שהתשתית המשפטית חיונית להמשך התפתחות הסחר באינטרנט. מה קורה כאן? אבל יש כאן דיספרופורציה מאוד משמעותית, בעוד שבתקשורת יש אלפי חברות ועשרות אלפי אנשים שתורכים ועובדים על פיתוח תקשורת, על פיתוח ביטחון תקשורת, בתחום התוכנה, כלים אחרים, אלפי חברות, עשרות אלפי אנשים שמשקיעים את מיטב מאמציהם בפיתוח התשתיות בתחום הזה וכן הלאה. לעומת זאת, וזה התייחס טל, ראיתי אותו קודם שם, שמספר האנשים שתורכים ומנסים לקדם את התשתיות המשפטיות, את החקיקה בתחום הזה, הוא הרבה הרבה יותר קטן, ואין ספק שזה יהיה אחד המכשולים בהתפתחות של הסחר האלקטרוני. מה שאני רוצה לאחל למפגש הזה, שהוא יהיה קטליזטור שאולי יעיץ במעט את ההתעניינות בנושא הזה, ובעקבות זאת יעיץ גם את הפיתוח של התשתית הזאת, שללא קיום מתקבל על הדעת של הסחר האלקטרוני יצלה ויקרטע, יכול להיות שהוא יפעל, אבל לא בצורה הנכונה. אז אני מודה כמובן לאוניברסיטת חיפה, לפקולטה למשפטים באוניברסיטה שיזמה את המפגש הזה, כמו המפגש הקודם, מיכאל, ואני מקווה שנראה מפגשים נוספים ודיונים נוספים. היה ברור שלא, אף דיון לא יסתיים פה, אני לא יודע גם אם צריך להסתיים, אבל אם זו, המפגש הזה ייתן דחיפה להאצה בפיתוח של התשתית המשפטית, אני חושב שהוא ימלא תפקיד חשוב וקידום בסחר באינטרנט. אני מודה שוב כמובן על ההזמנה להשתתף באירוע, ואני אמשיך לשמוע יחד איתכם על הבעיות שעוד לא שמענו. תודה. תודה. תודה לשלום האור, ותודה כמובן לאיגוד האינטרנט, שאנחנו בטוחים וסמוכים להמשיך לשתף פעולה בכל המחקרים שנערכים במרכז למשפט וטכנולוגיה ובכנסים שאנחנו עורכים. אני אציג את אנשי הפאנל שלנו מראש, כדי שנוכל להמשיך את הדיון בצורה זורמת, אבל קודם לכן, מילה או שתיים על הנושא של המושב הזה. הסיטואציה שעליה אנחנו מדברים, הסיטואציה הבסיסית, היא הסיטואציה הבאה. יש ספק שירות, בין אם זה ספק שירות גישה שמחבר אותנו לאינטרנט, בין אם זה ספק שירות אירוח שמאפשר לנו לבצע פעילות כלשהי באמצעות שרתיו שלו, או ספק שנותן לנו שירות יותר קונקרטי, פורום, צ'אט וכיוצא בזה. ובא צד ג' צד ג' אנונימי בדרך כלל, שזה יהיה נושא המושב שלאחר מכן, ועושה איזושהי פעולה רעה. הפעולה הרעה לפעמים היא בלתי חוקית, לפעמים היא סתם פעולה לא יפה, לא נחמדה, לא נעימה. אותו צד ג' שעושה את הפעולה הרעה, זה יכולה להיות הפרה של זכות יוצרים, זה יכולה להיות פגיעה בפרטיות, זה יכולה להיות הוצאת לשון הרע. מול המדינה זה יכולה להיות פעולה של המרדה, הסתה, או עבירות ביטוי אחרות כאלה, עבירות ביטוי כאלה ואחרות. אותו צד ג' פוגעני נעלם, לא יודעים איפה הוא, לא יודעים מי זה לפעמים, עד שנגיע למשל הבא, אז נגיד שיהיה אפשר לדעת מי זה, אבל לא יודעים מי זה אותו צד ג', קשה למצוא אותו, קשה לתבוע אותו. ויש מי שנפגע, מי שרוצה או רוצה לתבוע.
אז בצר להם, הם פונים לספקי השירות. לפעמים, בבקשה, תורידו את החומר הזה ועכשיו מהחומר, כי אני נפגע והזכויות שלי נפגעות. ובשלב השני, בדרך כלל, מבקשים גם פיצוי כזה או אחר. זה הנושא של המושב שלנו. האם יש להפיל אחריות על ספקי השירות? מתי? באילו תנאים? ובאיזה היקף של אחריות? הדוברות והדובר שלנו עוסקים בנושא הזה כל אחד ואחת מכיוון טיפה שונה. ראשונת הדוברות היא השופטת רות רונן מבית המשפט המחוזי בתל אביב מזה כשנה. לפני כן כיהנה כעשור, קצת פחות, כעשור, בדיוק 10 שנים, בבית משפט השלום גם כן בתל אביב. השופטת רונן נתנה בקיץ האחרון את פסק הדין בעניין של סודרי נגד שטלריד, אם כך אומרים את השם, אבל בכל מקרה זה הוא המפעיל או הבעלים של אתר הייד פארק, שקרה שם בדיוק אותו סיפור מהסוג שתיארתי קודם. פסק הדין של השופטת רונן בעניין של סודרי הוא פסק הדין נכון לעכשיו המקיף ביותר בנושא אחריות ספקים. הוא מצטרף לפסק הדין בעניין של בורחוב נגד פורן שכתב השופט רמי אמיר, שיהיה איתנו במושב הבא, שהוא פסק דין ישן יותר מהבחינה הזאת שעוסק באותה המטריה. השופטת רונן תדבר על שיקולי המדיניות הכלליים שעומדים מאחורי הסוגיה. לאחריה תדבר הפרופסור ניבה אלקין קורן, חברתי לניהול המרכז למשפט וטכנולוגיה, וחברתי בכלל כמובן, וממלאת מקום הדיקן של הפקולטה. פרופסור אלקין קורן, שחוקרת רבות בנושא הזה, ולאלה מכם שלא יודעים, לפני למעלה מ10 שנים ניתנו כמה פסקי דין בארצות הברית בנושא אחריות ספקים, בהקשר של זכויות יוצרים. פרופסור אלקין קורן כתבה מאמר שפורסם בארצות הברית שמבקר את הלך הרוח של אותם פסקי הדין. בפרשה הבאה שהגיעה לבתי המשפט בארצות הברית, פרשת נטקום, בית המשפט האמריקאי הסתמך במידה נרחבת על המאמר של ניבה, ולאחר מכן המחוקק האמריקאי שינה את החוק כך שיתאים לאותו פסק דין נטקום. אז לא נדיר, נדיר מאוד למצוא מישהי ישראלית מאצלנו, ניבה, שלמעשה בדור שני גרמה לשינוי החוק האמריקאי בנושא של אחריות ספקי שירות. פרופסור אלקין קורן תדבר על ההצעה של התזכיר, ובמילה אחת זה הסדר של ה-90s, ואנחנו כבר בזמן לא ב-90s, תגיד לנו פרופסור אלקין קורן. לאחר מכן, חיים רביה, עורך דין, מייסד, השותף, הבעלים של משרד עורכי הדין המצליח מאוד שלו, שעוסק בנושאי משפט וטכנולוגיה. חיים היה למעשה, אם אפשר לומר, מישהו שהוא חלוץ תחום המשפט והאינטרנט בישראל, זהו עורך דין חיים רביה. האתר שלו, לא COIL, שם האתר, שם המתחם מעיד על הכל, על כך שהוא היה הראשון שהבין שיש כאן משהו משמעותי, וגם כתב עשה בעניין הזה. עורך דין רביה היה ועודנו מעורב בשורה של ועדות וגופים ציבוריים, מהמועצה להגנת הציבוריות, המועצה הציבורית להגנת הפרטיות, הוועדה לבדיקת הסדר רישום מאגרי מידע, בזמנו היה מעורב בהליכי חוק חתימה אלקטרונית, ועוד שורה ארוכה של שאלות שעומדות על סדר היום הציבורי שלנו, וכמובן הוא מייצג ברבים מאוד מהתיקים של נושאי משפט וטכנולוגיה. עורך דין רביה יציג לנו את הפן הזה, וגם את הקשיים, אני מניח, שהוא ניצב בפניהם, גם כמי שמייצג, אבל ללא ספק יש לו ראייה רחבה וציבורית, כך אני מבין את זה לפחות בהקשר הזה. אחרונת הדוברות שלנו במושב הזה תהיה עורכת הדין רחל ארידור. עורכת הדין ארידור היא בוגרת של הפקולטה שלנו, מתמחה בתחומי המשפט והטכנולוגיה, לאחר שהסיימה את לימודיה כאן והתמחתה אצל נשיאת בית המשפט המחוזי כאן בחיפה, השופטת גילאור. המשיכה עורכת הדין ארידור ללימודים בארצות הברית ב-NYU, והתמחתה גם שם במסגרת לימודי התואר השני בתחומי המשפט והטכנולוגיה. היא כיום עורכת דין במשרד עורכי הדין גרוס חודק קליין הנדלר ושות, אם לא שכחתי משהו יותר עכשיו. עורכת הדין ארידור תדבר על השאלה של אחריות ספקים גם היא בצורה ביקורתית, ותבחן את ההיקף הראוי לפי דעתה לחסינות שניתנת לספקים על פי התזכיר, ותשאל אם זה לא רחב מדי מצד אחד, אולי זה דווקא צר מדי מן הצד השני. לכל אחת מהדוברות וגם לדובר יש 15 דקות, בבקשה, ואני אוכף את זה יותר בקפדנות מדוקטור יובל, ולאחר מכן אנחנו נשאיר זמן למקום, אז השופטת רונן, בבקשה. טוב, אז בגלל המסגרת
הקצרה של הזמן, מה שאני אנסה לעשות זה באמת להעלות כמה כותרות של מחשבות שהיו לי בהקשר של פסק הדין סודרי, שהוא, כמו שאמר טובירנק, המקור להיכרות שלי עם התחום המאוד מעניין הזה. הדבר הראשון שאני רוצה לומר זה בהקשר יותר כללי של הנושא של משפט ואינטרנט, הוא הנושא של החדשנות של כל המטריה הזאת וההתייחסות של בתי המשפט למטריה שהיא מטריה חדשה לגמרי, גם מבחינת המציאות בשטח וגם מבחינת ההלכה הפסוקה. החדשנות מביאה לכך, ואפשר לראות את זה גם בפסק הדין סודרי ובהסמכתאות שהכניתי אליהם וגם בפסיקה זרה, שבית המשפט מנסה להיאחז גם בהקשים לתחומים אחרים וגם בכל מיני דימויים שיעזרו לו לבחון את הסוגיה בכלים שהוא יותר מכיר אותם. בנושא של פסק הדין סודרי זה היה מאוד מעניין לראות את הדימויים השונים שהובאו על ידי באי כוח הצדדים, שמצד אחד התובע שטבע את ספק השירות בעילה של לשון הרע ניסה לומר שספק השירות משול למי שהולך עם לוח מודעות על גבו, ועל לוח המודעות הזה מתפרסמות הידיעות המשמיצות, ולכן ניסה בא כוח הטובע לומר בעצם הספק הוא המפרסם בעצמו. ושוב, הדרך שלו לשכנע את בית המשפט זה בדרך של איזשהו דימוי שאנחנו יכולים להכיר ולדמיין אותו, האיש שהולך עם לוח מודעות על הגב ועל לוח המודעות כתוב ההודעות המשמיצות. מנגד, טען בכוח הנתבע, טיעון שהתקבל על דעתי, אבל שוב, הוא המחיש את הסיטואציה בצורה שאנחנו יכולים יותר להתייחס אליה, יותר לדבר עליה. הוא אמר שמדובר בעצם בכיכר העיר, דימוי שהוא מאוד מקובל בהקשר של האינטרנט, של רשת האינטרנט, ובעצם מה שקורה בכיכר העיר הזאת זה שיש הרבה לוחות מודעות שכל מיני אנשים תולים את המודעות שלהם על גבי לוחות המודעות האלה. המפעיל, הנתבע, משול בעצם למי שיש לו המפתחות לכיכר העיר והוא מתחזק ומתפעל אותה. הוא מאפשר לאנשים להיכנס, אבל כל אחד נכנס על דעתו שלו ומדביק את המודעות שלו באופן עצמאי על לוחות המודעות שהוא הקים לצורך כך. שוב, השאלה מהו הדימוי הנכון היא כמובן שאלה שאין לה תשובה חד משמעית, אבל יש, זה מאוד משמעותי לצורך פתרון השאלה, לבחון מהו הדימוי שאנחנו נשתמש בו, מפני שכל דימוי יש לו אינטואיציה אחרת לגבי הדרך שבית המשפט יבחן את השאלה ויפסוק בה. עוד עניין שאני כן צריכה לציין אותו לגבי כל הנושא של משפט ומחשבים, והוא צריך להגיד אותו למרות שהוא לא משפטי נטו אבל הוא מאוד משמעותי, זה הנושא של ההיכרות של מערכת המשפט ובעיקר של השופטים שהם אלה שצריכים להכריע בסוגיות האלה עם עולם המחשבים בכלל ועם האינטרנט בפרט. אני הייתי לפני 5 או 6 שנים בהשתלמות של שופטים לנושא של מחשבים, של מחשוב. והלכתי להשתלמות הזאת בתור מי שמגדירה את עצמה כמי שממש לא מבינה שום דבר במחשבים. והיו איזה 30 שופטים יושבים שם בהשתלמות, ובא מישהו מטעם איזושהי חברת מחשבים כדי להסביר איך מפעילים מחשב. לכל אחד מהשופטים היה צג מחשב מולו, והוא אמר, ועכשיו כל אחד מכם ישים את יד ימין שלו על העכבר. ו-20 זוגות עיניים, מלבדי, אני מוכרחה להגיד, אני הרגשתי ממש פורצת דרך, הרימו את העיניים ולא ידעו על מה מדובר. עכשיו, חייבים לסייג ולומר, זה היה לפני 5-6 שנים, היום יש לנו לכל אחד מאיתנו צג מחשב ליד השולחן, אני חושבת שהמילה עכבר כבר אנחנו יותר בקיאים ומודעים למשמעות שלה בהקשר של המחשב, גם בהקשר של המחשב, כמו גם בהקשרים אחרים, אבל עדיין אני מוצאת את עצמי בתיקים שיש בהם התעסקות עם עולם המחשבים, מתמודדת עם הרבה מאוד דברים שאין לי בהם בקיאות, והצורך להיכנס לתוך עולם שהוא כל כך מורכב,
שאלה של ההיכרות, שוב, נחזור שוב לעניין של הדימויים, היא נורא משמעותית, מפני שאתה, אתה לא יכול לדעת מה זה, אתה לא יכול לדעת מהו הדימוי הנכון, אלא אם כן אתה באמת בקיא, ואתה באמת משתמש, ואתה באמת יודע מה זה צ'אט, ומה זה פורום, ומה זה קהילה, ואיך עושים טוקבק, וכל המונחים האלה, קשה מאוד להסביר אותם, אם אתה לא מכיר אותם, אז קשה לך מאוד להתייחס אליהם ולפעול בתוכם. זה נקודה אחת. הנקודה השנייה שרציתי לומר, היא קצת מקשרת אותנו לנושא שהוא הנושא הבא, הקשר בין אחריות הספק לבין האנונימיות. אני חושבת שפסקי הדין, הרי אתם מבינים, ניתנים כל פסק דין לפי עניינו. המכלול של פסקי הדין יוצר איזשהו מצב משפטי כולל, שבתוכו חייבים האנשים שפועלים בתוך המסגרת הזאת של תביעות אפשריות בהקשר של אינטרנט חייבים לפעול, ובסופו של דבר נוצרת איזו מסגרת ממכלול של הרבה פסקי דין. עכשיו כמובן שכאשר יבוא המחוקק וייתן את דעתו על השאלה הזאת של האחריות של הספק, אני חושבת שהתשובה שהמחוקק ייתן צריכה לקחת ברשבון גם את השאלה של האנונימיות. משום שכמובן ככל שאנחנו ניתן סעד אלטרנטיבי למי שנפגע מפרסום באינטרנט באמצעות איזושהי יכולת לנסות לפחות בכלים כמה שיותר יעילים לאתר את המפרסם עצמו, את מי שהקיש את הידיעה המשמיצה או הפוגעת באופן אחר, כך יקטן הצורך ותקטן המוטיבציה לחפש את הכיס העמוק או את הגורם האחר שאפשר יהיה לתבוע אותו. הדברים האלה הם עומדים אחד מול השני. ולהפך, אם התוצאה היא שאי אפשר להשיג את המפרסם עצמו והגורם היחידי שנמצא בחזית ושאפשר לאתר אותו, למצוא אותו ולתבוע אותו, זה רק הספק, כמובן השיקולים שהפרקק צריך לשקול הם שיקולים אחרים, מפני שאם נאמר שאי אפשר לתבוע את הספק וגם אי אפשר לאתר את המפרסם עצמו, התוצאה היא שאנחנו בעצם אומרים לנפגעים, אין לכם כתובת, קרה משהו שאנחנו כולנו מודים שהוא עוולה כלפיכם ושהוא מזיק לכם ושהוא פוגע בכם פגיעה כספית ונפשית, ואנחנו לא נותנים לכם שום פתרון. אם לעומת זאת כאמור אנחנו נותנים איזשהו פתרון, בפסק הדין שניתן על ידי השופטת מיכל אדמון גונן, היא נותנת פתרון, אבל פתרון מוגבל, אתם תכף תדברו על זה אני מניחה. הסיטואציה היא אחרת מבחינת האמירה של מערכת המשפט לאותם ציבור ניזוקים פוטנציאליים. עוד נקודה נוספת למחשבה, הקורלציה שקיימת בין הטלת האחריות על ידי בית המשפט לבין התוקף המזיק של הפרסום. שוב, זה עניין שעלה בפסק הדין בעניין סודרי. כאשר בעצם בית המשפט, כאשר הוא קובע האם הספק השירות אחראי או לא אחראי לפרסום, הוא עושה שני דברים. קודם כל הוא נותן החלטה לגבי המקרה הספציפי, אבל כמובן נותן החלטה שמשליחה גם על מקרים עתידיים אחרים. אם בית המשפט היה קובע שלספק שירות יש אחריות על הפרסום הפוגע, למעשה התוצאה, כמובן ההשלכה הישירה של העניין הזה, זה שכל ספקי השירות היו צריכים להפעיל מנגנוני ביקורת ובקרה מראש על הפרסומים בתוך השירותים שהם נותנים. כאשר מתקיים מנגנון כזה של ביקורת ובקרה, התוקף והערך שמייחס הקורא הפוטנציאלי לפרסומים האלה הוא כמובן ערך הרבה יותר גדול וגבוה מאשר אם הקורא יודע שמדובר בפרסומים שאין עליהם שום בקרה. וככל שניתן ערך יותר גדול על ידי הקורא הפוטנציאלי לפרסומים, כך גם גובר הנזק כתוצאה מהפרסום. וכל הדברים האלה מצטרפים למשוואה שבסופו של דבר בית המשפט צריך לשקול ולשקלל אותה, וזו המשוואה הידועה של האיזון בין שני הערכים, בין חופש הביטוי מהצד האחד לבין זכותו של אדם לשם טוב מהצד השני. האיזון הזה כאמור משתנה בהתאם לסוג הפסיקה של בית המשפט, כי בצד של המשוואה שמתייחס לשם הטוב, הפגיעה בשם הטוב איננה זהה אם אנחנו אומרים מדובר בפגיעה סתמית שאין לייחס לשום חשיבות, שברור לגמרי שזה מילים שנאמרות על ידי גורם אנונימי שאולי יודע שהוא יהיה אנונימי לנצח נצחים, ואף אחד לא בדק אותו, לא סינן, לא בחן את תוכן הדברים, ואז הפגיעה בשם הטוב היא כמובן קיימת, אבל היא
בוודאי הרבה פחות משמעותי מאשר פגיעה בשם טוב בתוך איזושהי מערכת שמקיימת צינון ובקרה. זה מביא אותנו לנושא נוסף שעלה בפסק הדין סודרי, הנושא של השאלה האם הפרסום באינטרנט הוא פרסום באמצעי תקשורת, כן או לא. ושוב, השאלה הזאת צריכה להיבחן לאור השאלה איזה סוג פרסום מתפרסם באינטרנט. אני חושבת שנכון לבחון את הדברים האלה באיזשהו סוג של היררכיה בין פרסומים שונים באינטרנט. לא בהכרח התשובה תהיה שונה בכל אחד מהפרסומים. שוב, יושב כאן השופט רמי אמיר שאומר, גם כאשר יש באינטרנט עיתון אינטרנט, לא צריך לראות את הפרסום על ידי עורך העיתון הזה כפרסום שמקנה עילה בתביעה של לשון הרע. אבל בכל זאת אני חושבת שצריך להביא בחשבון שיש הבדל בין מה שהוא עיתון אינטרנט, שבתוך העיתון הזה יש ידיעות, יש איזושהי מוטיבציה של מישהו שעומד מאחורי העיתון הזה להביא לידיעת הציבור דברים שהעיתון רוצה שהציבור ידע. והדברים האלה עוברים מהלך של סינון ובקרה, גם מבחינת השאלה מה מעניין את הציבור לדעת, גם מבחינת השאלה איזה דברים תואמים את האופי של העיתון שלנו, וגם כמובן מבחינת השאלה מה נכון ומה לא נכון. כאשר קורה ידיעה בסוג כזה של פרסום, כמובן שהוא ייחס, ובצדק ייחס, הרבה יותר תוקף וערך לדברים שנאמרים בפרסום כזה, פרסום שעבר את כל המערכת הזאת של סינון ובקרה, לעומת קורה ידיעה, אמירה, הצהרה בסוג אחר של פרסום, כאשר הקורא יודע מראש שזה פרוץ לגמרי, ולכן אני חושבת שהוא יודע מראש שהאיכות שצריך לייחס לתוכן של הדברים היא איכות הרבה יותר פחותה, ולכן גם אני חושבת שהפגיעה בשם הטוב של מי ששמו הטוב לכאורה נפגע, היא פגיעה פחותת ערך הרבה הרבה יותר. עוד 5 דקות ולסיים. בין 5 ל-0. בין 5 ל-0. נראה אם יש עוד משהו קצר שאפשר להגיד. 5 ל-0. לא יצב לא צוות. אוקיי, אז עוד עניין אחרון נוסף. אני חושבת שהמהלך הנכון, קודם כל, בפסק הדין בעניין סודרי היו 3 עילות שהתובע התייחס אליהן. העילה הראשונה הוא אמר, צריך להתייחס לספק השירות כמפרסם, אמרתי משום שהוא נושא על גבו את הפרסום. העילה השנייה הייתה עילה מכוח הטענה שמדובר באמצעי תקשורת ומדובר במי שעורך את אמצעי התקשורת, וכאן עולה השאלה באמת האם האתר באינטרנט יותר דומה לעיתון או יותר דומה למשהו אחר שהוא נניח כיכר העיר. ועילת התביעה הנוספת הייתה עילה של רשלנות. העילה של הרשלנות היא מעניינת, היא שעילה שבה לבית המשפט יש שיקול הדעת הרחב ביותר, והיא מאפשרת, אני חושבת, לבית המשפט להכניס לתוך משוואה ידועה מראש את שיקולי המדיניות שלו ולאזן אותם זה כנגד זה. מה שאני ניסיתי לעשות בעניין סודרי זה להפעיל את המשוואה של עלות המניעה מול תוחלת הנזק. ובאופן הזה להשוות באמת בין שני האינטרסים של כאמור הזכות לשם טוב מול חופש הביטוי, ולראות במקרה, בסיטואציה הספציפית הזאת, איזה אינטרס גובר. אני חושבת שהשימוש במשוואה הזאת הוא טוב ונכון, שהוא באמת מאפשר לנו לבחון גם וריאציות אחרות שהן לא בדיוק המקרה של סודרי, ולראות שוב לאור הערכים של בית המשפט ושל השופט הספציפי, לאיזה תוצאה כל אחד ואחד מהמקרים יביא אותנו. אז למשל, אני סתם אתן לכם דוגמאות איזה וריאציות יכולות להיות. קודם כל, בנושא של עלות המניעה. בנושא של עלות המניעה הייתה שאלה שלי, שאלה מאוד מעניינת, איך אפשר למנוע פרסומים משמיצים? או לצורך העניין, פרסומים פוגעים אחרים, שמפרים זכויות יוצרים, שהם מסיתים וכן הלאה. כמובן, הדרך האחת הברורה זה למנוע את זה בדרך של בקרה אנושית. יושב, מישהו יעבור על כל ידיעה וידיעה, ויבחן אם היא ידיעה פוגעת שאסור לפרסם אותה. גם זאת כמובן שאלה, כי לא תמיד אפשר לדעת את זה מראש בלי לערוך איזושהי בדיקה, אבל אם זאת ידיעה פוגעת, הוא לא יפרסם את הידיעה הזאת.
השאלה שעלתה בעניין סודרי ועולה גם בכתיבה לא פעם, היא השאלה של האפשרות לעשות איזושהי בקרה טכנולוגית, הניסיונות לעקוף אותו, אבל לצורך מה שאמרתי, ככל שתהיה מערכת יותר מתוחכמת ויותר זמינה, שאפשר יהיה להשתמש בה כדי למנוע פרסומים אסורים, כך האלמנט של עלות המניעה ישתנה. אני, ככל שידיעתי הייתה בפסק הדין בעניין סודרי, חשבתי שהדבר הזה הוא לחלוטין בלתי אפשרי. אבל אם יבוא מישהו ויוכיח שזה אפשרי ושזה לא יקר, שזה אפשרי במידה כזאת או אחרת, זה דבר שצריך להכניס אותו למשוואה. עוד עניין אני שהיה בפסק הדין סודרי, גם אותו צריך להביא בחשבון בשאלה הזאת, זה השאלה, מישהו שכבר יודע שבאתר מסוים משמיצים אותו. כך היה המקרה בעניין סודרי, היו המון ידיעות, ובאיזשהו שלב הוא כבר ידע שזה מועד לפורענות, והוא פנה לאתר. והוא טען בבית המשפט, אחרי שפניתי לאתר, הייתם כבר יכולים להפעיל איזשהו מנגנון מניעה מראש ולעזור לי. למשל, בכל פעם שהמילה סודרי מתפרסמת, ואת זה אפשר לאתר, אני חושבת, לא בקושי גדול, תמנעו מראש את הפרסום. שוב, שאלה, האם זה אפשרי? מה העלות של זה? האם זה בכלל אפקטיבי? אולי אפשר לעקוף את זה באיזה דרך מאוד פשוטה, לא לקרוא לסודרי, אלא לקרוא לו באיזשהו כינוי אחר שכולם יבינו במי מדובר, ואת זה כמובן יהיה יותר קשה למנוע. והשאלה נוספת, האם הוא באמת זכאי באמצעות הודעה לאתר, לקנות לו איזה מין חסינות מראש לכל פרסום עליו. מפני שכל דבר שיהיה כתוב בו השם סודרי לא יפורסם, בין אם הוא נכון ובין אם הוא לא נכון, בין אם הוא פוגע ובין אם הוא לא פוגע, בין אם הוא לשון הרע ובין אם הוא לא לשון הרע, וגם זה שיקול של מדיניות שצריך לקחת אותו בחשבון, ואני כבר מסיימת עוד דקה. דבר אחרון ונוסף, דיברתי על עלות המניעה, מול עלות המניעה יש את הנושא של תוחלת הנזק. פסק דין סודרי, הנזק היה נזק לשם טוב, שהוא כמובן נזק שבוודאי אף אחד מאיתנו לא מזלזל בו, וגם ההלכה הפסוקה מאוד לא מזלזלת בו. אבל נשאלת השאלה האם יש נזקים אחרים שהם חמורים יותר, ושגם הם אולי ישנו את המשוואה. למשל, נזק של הסתה. האם בהנחה שבמקום פגיעה של לשון הרע באדם מסוים ספציפי, היו נרשמות ידיעות בתוך האתר הזה, שהן ידיעות מסיתות, שבשביל להפוך את הדוגמה ליותר בעייתית, מקימות חשש סביר מאוד, חשש מיידי, לפגיעה בנפש. האם גם אז המשוואה הייתה עובדת באותו אופן? שוב, היינו צריכים לשים בצד האחד את חופש הביטוי על כל הערכים שקשורים בו, ובצד השני לראות מהו הנזק הפוטנציאלי. ככל שהנזק הפוטנציאלי הוא יותר חמור, יותר משמעותי והוא יותר מיידי, זה ישנה את הכללים של המשוואה ואולי יביא לתוצאות אחרות. תודה. מיכל אמר בדברי הפתיחה מוגזמים כמובן שלא, שאני כבר עוסקת הרבה שנים בנושא הזה של אחריות ספקי אינטרנט והצורך לפתור ספקי אינטרנט מהאחריות הטבעית שאולי יש להם כמי שיכול לשתר את האינטרנט ולמנוע הפרות ועבירות והרבה דברים שלא מוצאים חן בהם מדי פעם, הצורך לפתור את אותם ספקים האחריות הזאת, זה נושא שהטריד אותי כבר הרבה שנים, תמיד חשבתי שיש צורך באיזשהו פתור, ואכן מדינות ברחבי העולם אימצו הסדרים אלו אחרים בנושא הזה, וגם התזכיר שלנו מאמץ איזה שהם סייגים לאחריות ספקי שירות באינטרנט, ואני חושבת שהיוזמה הזו היא יוזמה ברוכה ומחוצה. כמובן השאלה, האם אותם הסדרים שהתזכיר שלנו הולך בעקבותיהם, אותם הסדרים שפותחו בשנות ה-90, מתאים למציאות שאנחנו מצויים בה במאה ה-21. אז אם לתת איזושהי תמצית של מה אני ארצה לדבר עליו בדקות הקרובות, אני אומר כמה מילים על ההסדר המשפטי המוצע, ואציג אותו מאוד מאוד בקצרה, למרות שעותק ממנו מצוי בתיקים שלכם. אני אומר כמה מילים על למה אני חושבת שיש בו צורך, ואני ארצה להדגים את הקושי ביישום המודל הזה במציאות הטכנולוגית והמשפטית שאנחנו מצויים בה היום, בסוגיה ספציפית של הסדר ההודעה והסרה.
אז כמה מילים על התזכיר. התזכיר או ההסדר שנוגע לספקי שירות באינטרנט באופן עקרוני מגדיר פטור, פטור מאחריות לספקי שירות באינטרנט לנזק שנגרם עקב תוכן שפורסם או שמקורו באיזשהו צד שלישי. ונדמה לי ששמענו כבר כמה דוגמאות לסוגי הנזק האלה. לשון הרע זה ודאי דוגמה אחת, ולשון הרע יכולה להיות לא רק בפורום, גם במערכת של הפידבק של eBay, למשל, שפרופסור קאץ' תיאר בהרצאת הפתיחה שלנו היום בשעות אחרי הצהריים, יכול להיות נזק מהסוג של לשון הרע, זכויות יוצרים שמעסיקים חלק מהנוכחים בקהל, פגיעה בפרטיות, הפרת סודיות, עבירות על חוקי צנזורה, עבירות הסתה כמו שתיארו פה קודם, גם דברים ששנויים במחלוקת, כן? העברת פרסום הקריקטורות של מוחמד. הם הכל תכנים שיכולים למצוא את דרכם לשרתים של ספקי שירות שונים באינטרנט, ואותם ספקים עשויים למצוא את עצמם אחראים לתוכן הזה שמקורו בצד שלישי כלשהו, כאשר בעצם מה שהתזכיר מגדיר זה איזושהי הוראת פטור, ונדמה לי שאם מותר, אם תמר נמצאת, אז כבר הערה אחת לנושא של החקיקה. הפטור הזה שקיים גם במקומות אחרים, למשל ב-DMCA האמריקאי, עורר שאלה מה קורה אם מישהו מוכיח שהספק לא עומד בתנאי הפטור, האם הוא באופן אוטומטי אחראי. ונדמה לי שכוונת המחוקק היא שהוא לא יהיה אחראי על מנת לחסוך לעצמם את אותם דיונים שלפחות בשנים האחרונות נערכים בארצות הברית, כדאי לכתוב את זה במפורש, אני מדבר בפטור ולא באיזושהי רצפה. הפטור למעשה, או התנאים לפטור בעצם מגדירים באופן כללי ביחס לספקי השירות השונים, שמישהו רק פסיליטייטור, מישהו רק מאפשר גישה למידע שמקורו במישהו אחר, הוא רק צינור, הוא לא יוזם את המידע, הוא לא משנה אותו, הוא לא יוזם מי יהיו המכותבים למידע הזה, ובאותן נסיבות ספק השירות לא יהיה אחראי. הדרך שבוחר בה תזכיר לפעול בנוגע להגדיר את הפטור הזה, היא דרך של הגדרה פונקציונלית. יש הרבה סוגים של ספקי שירות, יש לנו מנועי חיפוש, יש לנו אתרים, יש לנו שירותי אחסון אתרים שהלילי ברט הזכירה בהרצאה שלה, יש לנו שירותי, כן, אפליקציות אינטראקטיביות של טוקבקים, יש לנו ספקי גישה. התזכיר לא מבחין בין כל הספקים האלה, אלא מגדיר הגדרה פונקציונלית. הוא שואל מה הם עושים. אני אומר התזכיר, אפתור את הפעולה שהם עושים שבגינה הם עשויים להיות אחרים, ולא את סוג הספק. ואולי הערה אחרונה נוגעת לגישה הרוחבית שבעצם התזכיר בוחר לנקוט בה, שהיא גישה שאומרת, יש הרבה סוגים של נזק שיכולים להיגרם, לגבי כל אחד מהם אפשר היה לכתוב חוק אחר. הגישה הזו היא גישה שהומצאה במשפט האמריקאי למשל, שמייחד הסדר נפרד לאחריות בגין הפרת זכויות יוצרים ב-DMCA, ועוד שהוא קובע איזשהו פטור כללי בנוגע לאחריות למשל ללשון הרע או פגיעה בפרטיות בחקיקה אחרת. הגישה שהתזכיר שלנו מאמץ היא הגישה האירופאית, להתייחס אל כל סוגי העוולות הנזיקיות בדרך אחת. יש לזה כמובן יתרון עצום בכך שזה יוצר אחידות, זה מאפשר לספקים לצפות את הנולד. אם יש לנו יעדי מדיניות שאני מיד אזכיר אותם, אפשר להגשים אותם בדרך הזו. מצד שני, יש פה, עשו להיות פה גם חיסרון מסוים, למשל, אם כבר מדברים על העתקות, שוב, הערה מאוד ספציפית, בקשר לזכויות יוצרים, יצא גם משרד המשפטים למי ש התלונן קודם על אקטיביות היתר, גם הוציא הצעת חוק זכויות יוצרים חדשה, שגם עברה בקריאה ראשונה בכנסת, ולכן צפויה גם הכנסת החדשה שנבחרה אתמול גם יורשת אותה, שעוסקת בהעתקות זמניות. ההסדר בנוגע להעתקה זמנית
עשוי לעמוד בסתירה להסדרים האלה בנוגע לקשים, בנוגע לחסום זמני, צריך לוודא שההסדרים האלה מתיישבים אחד עם השני. למה צריך לפתור ספקי שירות באינטרנט? הסיבה נוגעת באמת לעובדה שכשאנחנו מדברים על ספקי שירות, דיברו פה הרבה על המטאפורות, בעצם סוג התקשורת שאנחנו מבצעים ברשת הוא סוג תקשורת שונה ממה שהיה מקובל על הרשת, או המהפכה הגדולה שחוללה רשת האינטרנט, כך שאפשרה למשתמשים להתקשר זה עם זו, זו עם זה באופן ישיר, ללא אורחים, ללא פלטפורמות כמו עיתונים. חשבנו בראשית ימיה של האינטרנט שהתקשורת היא ללא מתווכים בכלל, ואז התגלו לעינינו אותם מתווכים חדשים, ספקי גישה, מנועי חיפוש, גורמים פרטיים של התשתית שלהם מתנהלת אותה התקשורת, והם מהווים כתובת מאוד אטרקטיבית לתביעות. והסיבות נדמה לי שהן ברורות מאליהן, ספקי הגישה הם איזשהו צוואר בקבוק, או צוואר בקבוק אמיתי בגלל שהוא יכול לחסום את הגישה לדבר שקצה, או צוואר בקבוק יותר רעיוני או וירטואלי, כי אנחנו מדברים על מנוע חיפוש שפשוט יכול למחוק אותך מתוצאות החיפוש האפשריות. הספק השירות מאשר ניתוק, יכול באופן מיידי לנתק את אותם משתמשים מפרים. הוא מהווה כיס עמוק, אי אפשר לרוץ אחרי ילדים בני 13 שמפרים זכויות יוצרים ברשת, אפשר לרוץ אחרי ספק השירות שלהם, ואותו ספק שירות, אם הוא יצטרך לשלם פיצוי, הוא יוכל לגלגל את הנזק הזה לציבור המשתמשים. העובדה שספקי השירות הם אטרקטיביים ומושכים אליהם את אש התביעות, לא אומרת שיש אינטרס ציבורי להפוך אותם ספקי שירות לשומרי הסף החדשים של הרשת. הזכירה פה השופטת רונן קודם את הסכנה שאם נטיל אחריות על ספקי שירות, הם יצמצמו את אותם שירותים יצרי סיכון, הם לא יאפשרו שירות אינטראקטיבי, או שהם יפעילו כל מיני אמצעי סינון. ובכך עשויים לפגוע בחופש הביטוי שלנו, עשויים לייקר מאוד את שירותי האינטרנט. ובעיקר מה שמטריד אותנו בכל מה שנוגע להטלת אחריות על ספקי השירות באינטרנט, זה שאנחנו מפקידים את מנגנון האכיפה בידי ידיים פרטיות, ואז הרבה שאלות של מתי להגיש תביעות, כנגד מי להגיש תביעות, יושבים פה נציגים של הפרקליטות, היינו מעדיפים שהמדינה תשקול את השיקולים האלה, ולא גוף מסחרי שממקסם רווח. בואו נראה מה קורה עם ההסדר הזה והיעדים, היעדים שאותם הסדרי פטור בעולם מנסים להשיג במציאות הטכנולוגית והמשפטית שאנחנו מצויים בה היום. ואמרתי, אני רוצה להתמקד בהסדר ספציפי, הוא ההסדר של הודעה והסרה. ההסדר של הודעה והסרה בעצם יצר מנגנון, הוא הסדר אגב שפותח קודם כל ב-DMCA האמריקאי, ה-Digital Millennium Copyright Act, חוק זכויות היוצרים האמריקאי מ-1998, שנועד להתאים מדיני זכויות היוצרים לעידן החדש, ושם ולמעשה מגיעים בעלי זכויות היוצרים לאיזושהי עסקה עם ספקי האינטרנט שבאה לידי ביטוי בחקיקה, והעסקה היא פטור תמורת אכיפה. אתם תהיו פטורים מאחריות להפרת זכויות יוצרים של המשתמשים שלכם, בתמורה תעשו עבורנו איזשהו שיתור ראשוני. והשיתור יבוא לידי ביטוי באופן הבא. הספקים, על מנת לפקוד בפטור, צריכים להפעיל את מנגנון הודעה והסרה, הם צריכים לקלוט הודעות שמתלוננות על הפרת זכויות יוצרים. עם קליטת התלונה שצריכה לבוא בקריטריון של החוק, צריכים להסיר מיד את החומר המפר, את היצירה המפרה, את הסרט המפר, ורק אם בתוך פרק זמן מסוים לא ננקטים הליכים, והמשתמש מודיע על כוונתו להתדיין, מקבלים את תגובת
מתבר או מפר, ואז באותו הזמן, אם לא מוגשות תביעות משפטיות, הם מחזירים למעשה את התוכן לאתר. ההסדר שמופיע פה על השקף פחות או יותר עוקב אחרי ההסדרים האמריקאים, כאשר הדירקטיבה האירופאית תמצא איזשהו, בדירקטיבה עצמה לא אומץ הסדר דומה, אבל חלק מהמדינות שעשו, יישמו את ההסדר של הדירקטיבה האירופאית, יישמו גם הם את מודל ההודעה וההסדרה. בינתיים אספנו כמה לקחים, כן, ההסדר הזה אומץ ב-98, אנחנו ב-2006. מסתבר שההסדר הזה של הודעה והסרה נותן תמריץ מאוד חזק להתלונן, כן? העלות היא נמוכה, זה לא עולה כסף, משלמים את כמה שצריך לעורך דין, אפילו לא צריך עורך דין, אפשר לשלוח את זה בטופס, אפשר לשלוח את זה בסיתונות, אין סיכון. גם בחקיקה שלנו, אגב, בתזכיר, אין סיכון, לפחות בחוק האמריקאי, יש סעיף שרצוי להוסיף אותו אצלנו, שמדבר על הטרדה, כן? על תביעות שווא או על תלונות שווא, ובפרשת דיאבולד לפני שנה גם, לראשונה הורשה ספק מתלונן על הגשת תביעת שווא כזאת. כמובן לספקים היד קלה על המתג, הם לא על העכבר, כן? הם לא מפסידים כלום. מישהו יתלונן, למה לא להיכנס לצרות עם דיסנו, עם חברות המוזיקה, או עם ברבי, עם מישהי באתר חושבת שהיא משתמשת בבובות לצורך מחאה, וחברת מטל, מפיצה של ברבי, חושבת שזה פוגע בזכויות היוצרים שלה, זה קל ביותר, הוא פשוט לא הוריד את האתר. והסטטיסטיקה מצביעה על כך שלמעשה היה הרבה מאוד ניצול לרעה של המודל הזה של הודעה והסרה. מקוצר זמן אני לא אכנס למודל החילופי, שהוא מודל שאני מציעה לכם להסתכל עליו, מודל שלפחות מוצע במשפט הקנדי בביל C60, שהוא מודל של הודעה והודעה, ואז ספק השירות הוא לא גורם אכיפה, אלא הוא גורם שמנהל את הסכסוך, הוא מעביר את ההודעה שהוא מקבל למתלונן ומעביר את ההודעה שהוא מתלונן למקבל, הוא אוסף את המידע, הוא מאשר את התביעות שהשופט טרונן הזכיר קודם, בתביעות כנגד משתמשי הקצה האחראים, אבל הוא לא בעצמו מסיר את התוכן וגם שופט וגם אוכף. בואו נראה מה קורה למודל הזה כשאנחנו מגיעים לסביבה של הוויב. אז לסביבה של הוויב, המודל הזה שספקי האינטרנט מקבלים הודעות, מסירים תוכן מפר, עבד בכפוף לביקורת שהזכרתי פה קודם. כשאנחנו מדברים על המציאות שאנחנו חיים בה היום, כאשר האיום המרכזי, הסכנה המרכזית לנזק שיגרם עקב הפצת תוכן, למשל, לחברות התוכן, הוא נזק כתוצאה מפיראטיות, כך טוענים, שתוכנות שיתוף הקבצים מהוות את האיום הגדול. ורצים לבית המשפט ומנסים לבדוק האם ההסדר המשפטי הזה, למשל הודעה והסרה, יחול גם במקרה של תוכנות שיתוף קבצים ועד בתי המשפט בארצות הברית, גם ב-2003, גם ב-2005, אומרים לנו, לא, אין, ההסדר הזה לא מתאים. ההסדר של הודעה והסרה יתאים להפצה בוויב. אם ניישם את ההסדר הזה גם בנוגע לתוכנות שיתוף קבצים, אנחנו למעשה נחייב את ספקי האינטרנט להיכנס ולהסיר תוכן שמצוי על המחשב של משתמש הקצה. בגלל שבתוכנות שיתוף קבצים, השרתים, הם לא שרתים מרכזיים, התוכן שמועמד להפצה, שהופך להיות available לשיתוף הציבור, מצוי על שרתי המחשב של המשתמשים עצמם. לכן, עם הסדר כזה, מהסוג שאנחנו רואים למשל בתזכיר, התוצאה יכולה להיות אחת משתיים, או שלא יחול הפטור, כן? בנוגע לאחת מהאפליקציות החשובות והמרכזיות ברשת, או שאם יחול הפטור, הפטור הזה למעשה יפגע בפרטיות. באפס מעט שנשאר לנו,
אני רוצה להזכיר רק עוד נקודה אחת שצריך לשים אליה לב, שבין שנות ה-90 לשנת 2006 שאנחנו נמצאים בה היום, אנחנו רואים ריכוזיות הולכת וגדלה בכל מה שנוגע לספקי שירות, ולכן הסכנה שבהטלת אחריות הספקי שירות והפיכתם לגורם שהוא גם אוכף וגם יכול לצנזר את תעבורת הרשת יותר גדולה ממה שהייתה בעבר. ואם כן, השורה התחתונה היא להימנע, כן, לנסות להימנע בצורה יותר אסרטיבית בחוק מלהפוך את הספקים לאח הגדול, ולכן לדאוג לפתור שגם יהיה יותר רחב וגם יהיה יותר ישים לטכנולוגיות או לארכיטקטורה החדשה של הרשת שעליה אנחנו מדברים. הצעתי קצת יותר מצומצמת ממה שמיכאל אמר קודם, מאחר וקיבלתי טלפון אתמול ממיכאל שהזהיר אותי שיהיה לי מעט זמן. אז היא ממוקדת בשירותי סייבר מדיסן. אני אסביר בהתחלה מה זה סייבר מדיסן, ודווקא שירות שהוא די פופולרי באינטרנט, אבל אנחנו שומעים עליו מעט, לפחות בישראל. יש לנו את ההגדרה המצומצמת של ה-American Medical Association, שאומר, the internet-driven practice of medicine where patients communicate with physicians through electronic mail. הם פה מדברים רק על אלקטרוניקה. כאשר בפועל אפשר להגדיר סייבר מדיסן בצורה הרבה יותר רחבה, שההגדרה שמקובלת וההגדרה שאני בחרתי בעצם מעמידה סייבר מדיסן על בעצם מעין שלושה שירותים. השירות הראשון זה אתרים של מאגרי מידע רפואי, כשזה יכול לכלול ממדור הבריאות בוויינט ועד אתר בשם דוקטור COL, אם אתם מכירים, או אינפומט, שזה אתרים שפשוט מציעים מידע רפואי לפי מילות חיפוש או לפי נושאים. המידע הרפואי מופיע בכתבות, במאמרים, בחדשות, במידע פרסומי לגבי תרופות או טיפולים רפואיים. כאשר הגולש, אני חושבת שכולנו באיזשהו שלב עשינו גוגל, קשנו את הבעיה הרפואית ממנה אנחנו סובלים באותה שנייה וציפינו בהיסטריה למידע הרפואי שהגיע מגוגל באתרים האלה. אתרים השניים זה אתרים שהם בעצם נותנים ייעוץ רפואי, מייעוץ רפואי מלא, שזה אנחנו יכולים לראות פה את האתר שפה צילמתי, זה אתר שאיזשהו רופא חביב שיש שם גם את התמונה שלו מפעיל, קוראים לאתר הזה Ask the Doctor. במנגנון מאוד יעיל של פייפל, אתה משלם תמורת ייעוץ, ואז אתה נכנס לתוך המנגנון, רושם את הפרטים שלך, גיל, משקל, הבעיה הרפואית ממנה אתה סובל, והוא מפנה אותך על פי הנתונים האלו, הוא קובע בעצם דיאגנוזה, ויכול להיות שהוא מבקש עוד נתונים, ויכול להגיע עד כדי מתן מרשם, אתה יכול ללכת לבית מרקחת ולקנות את התרופה, או כמובן ללכת לבית מרקחת בווירטואלי ולקנות את התרופה. ויש אתרים שהייעוץ הרפואי בהם הוא פחות מהשירות הזה, ואלו אתרים שבעצם מפעילים פורומים רפואיים. כאשר זה אני בטוחה שכולנו גם נתקלנו בהם, ששם יש רופאים שנותנים לפי פילוחים שונים של הרפואה, לפני שאלה, ולא רק הרופאים אלא כל הגולשים האחרים נותנים לך תשובות. כאן למשל בצילום מסך הזה יש גולשת סיפרה לכולם שיש לבת המסכנה של הדלקות אוזניים חוזרות והיא רוצה לדעת, היא שואלת את הרופא באופן אישי, היא מבקשת להסביר לה מה זה טיפול שהוא טיפול ניתוחי. הרופא נכון לאתמול בלילה עדיין לא ענה לה, ומי שענתה לה דווקא גולשת אחרת שסיפרה לה בפירוט על הניתוח שהילד שלה עבר והמליצה עליו בחום. כאשר כמו שאנחנו רואים בפורומים האלה, שוב, יש לפעמים הרופא עונה, לפעמים מידע רפואי שמסופק מגולשים אחרים. הסוג השלישי של האתרים, מה שאמרתי כבר קודם, זה בעצם בתי מרקחת וירטואליים, שיש את בתי מרקחת וירטואליים שפועלים בעצם כפלטפורמה, בדיוק כמו פלטפורמה פיזית, הם מבקשים ממך מרשם, אתה מעביר מרשם ואז הם שולחים לך בדואר את התרופה, אם זה מרשם אלקטרוני ואם זה מרשם שאתה מעביר להם. ויש את הבתי מרקחת הלא חוקיים שבעצם מוכרים תרופות שצריכות מרשם, שצריכים לתת אותם לפי בדיקות מסוימות. מפורסמת שביניהם זה תרופת ויאגרה כמובן.
והבתי המרקחת האלה נותנים אותם לכל אחד, וכבר היו מקרים של התקפי לב של אנשים שיכול שלא היו צריכים לקבל ויאגרה וקנו אותם באינטרנט. עכשיו, מסתבר בסקר שעשה, בסטאדי שעשה מכון קיו לפני כשנה, ב-2005, שהשירותים האלה הם מאוד פופולריים. אנשים, נמצא ששמונה מתוך עשרה משתמשי אינטרנט בארצות הברית, עומד על 79%, נכנסים לאינטרנט ומחפשים מידע רפואי באינטרנט. ההתעניינות העיקרית היא בדיאטות, כושר גופני, תרופות, טיפולים רפואיים, בתי חולים, רופאים. כאשר אם זה, יש איזשהו נתון שנשים יותר מתעניינות בנושא מידע רפואי באינטרנט מגברים. כך שכל נושא הסייבר-מדיסון הוא לא נושא שהוא משהו שולי, אלא הוא נושא שיש בו התרחשות גדולה, ומידע רפואי הוא מידע מאוד פופולרי באינטרנט. אז אם נסתכל רגע על מי שנמצא בעצם במגרש של סייבר-מדיסון ועשוי לתת מידע ועשוי עקב מידע כזה הסתמכות של מקבל המידע על המידע עשויה לגרום לו נזק, כשכאן הנזק הוא נזק פיזי, עשוי לגרום לו נזק פיזי של מי סתם איזושהי טעות בטיפול שיכולה לגרום לו לצריבה או משהו כזה, ועד בעיה רפואית הרבה יותר חמורה ולא עלינו מוות. אז יש לנו את המשתמש אינטרנט כמו הגברת שענתה קודם לטיפול הניתוחי של דלקת אוזניים, אז יש משתמש אינטרנט אחד למשנהו, שזה משהו מאוד פופולרי שכל אחד עונה לשני. יש את הרופאים או מי שטוענים שהם רופאים, כי בעיקרון איך אני יכולה לדעת באמת שמי שמציג את עצמו כרופא הוא באמת רופא. ויש לנו הגורם בעצם שהוא יותר מעל המגרש הספציפי סייבר מדיסן, זה ספקי השירות. כאשר האחריות בעצם של ספק השירות יכולה להיות, או זה עלול לבוא לידי דיון, כאשר אני בתור גולשת הסתמכתי על עצה רפואית שניתנה לי או על ידי רופא, או מי שטוען שהוא רופא, או על ידי אפילו גולש אחר, ביצעתי את הטיפול שניתן לי, או הלכתי וקניתי את התרופה שניתנה לי, או לא עשיתי טיפול כי אמרו לי שזה סתם התעניינות או מזלת, ונגרם לי איזשהו נזק. היו כמה מקרים בנושא כזה בארצות הברית, ששם נמצא למשל שהרופא שנתן את הייעוץ הוא בכלל היה רופא שלא התמחה בתחום שהוא נתן את הייעוץ, וכתוצאה מזה נגרם נזק. אם נסתכל תחילה על החריגים שיש בחוק, וננסה להגדיר איזה ספק שירות בעצם יש לנו בסייבר מדיסן, אז אנחנו יכולים לראות אולי שני סוגים של ספקים. יש לנו את הספק שבעצם רק נותן את הפלטפורמה של האינטרנט, שזה נטוויז'ינים של העולם, אם באמת הם אלו שהם נותנים את הפלטפורמה של האתר, של docsource.co.il או של ynet, ואז הם אולי יכולים להיכנס לתבנית של ספק שירותי אירוח שעושה יחסון מידע מסופק על ידי מנויי השירות. הספק שירותי אירוח היותר בעייתי לטעמי זה בעצם הדוקטורס של העולם, אתרים כמו שראינו קודם, שנותנים פורומים, שנותנים ייעוץ רפואי מלא, שנותנים מידע רפואי באמצעות כתבות רפואיות או באמצעות כתבות פרסומיות. והם יכולים להיכנס להגדרה של התזכיר של מתן פומבי למידע שתוכנו חובר על ידי אחר באתר האינטרנט שלו לשם הפצתו ברשת תקשורת אלחוטית. אז אנחנו חסים, יש לנו את החריג של סעיף 13 לתזכיר, שבעצם דובר פה קודם, האלמנטים העיקריים בו שיכולים להעיד על פטור זה היסוד של הידיעה ויסוד השליטה. כאשר אם לגבי הנטוויז'ינים של העולם אנחנו יכולים להגיד שסביר להניח שאין להם ידיעה ואין להם שליטה, זה נתון כמובן לדיון, אבל זה די רציונלי, אז לגבי ynet או הדוקטורס, שהם אלה שמפרסמים שניתן אצלם שירותים של פורומים, תשאלו את הרופאים שלנו, יש לנו מעל 200 מומחים שיכולים רק מחכים שתשאלו ותבקשו את עצתנו. קשה יהיה לטעון שהם באמת אין להם, לא ידעו ולא היו צריכים לדעת שמידע רפואי שניתן על ידי מי שהם מציגים אותו כרופא עשוי לגרום לנזק, בעיקר אם למשל לא דאגו ולא ידעו אם זה רופא או לא רופא.
ויש גם את יסוד השליטה, סך הכל זה שירות שמופעל על ידם. הם בחלק מהמקרים, למשל באתר דוקטורס, הם קובעים שהם עושים סינון של ההודעות שמפורסמות בפורום, ולכן קשה לראות איך הם נכנסים לגדר החריגים האלו. אם נתעלם רגע מהחריגים ונבדוק מה אומרת הפסיקה לגבי הטלת אחריות, אנחנו מגיעים בעצם לפסק דין סודרי, בפסק דין שניתן לאחרונה בפסק דין פלונית על ידי השופטת אגמון. והפסיקה בעצם, כפי שאמרנו גם השופטת רונן היום, אומרת שאנחנו צריכים להסתכל מהם האינטרסים. הוצגה לפנינו איזושהי נוסחה של אינטרסים שצריך לאזן בין חופש הביטוי למול האינטרס בעצם שנפגע על ידי אותו גולה שנגרם לו נזק. ויש אמירות בפסיקה עד היום שמצד אחד צריך לקחת בחשבון שהאינטרנט הוא ים המידע והרכילות הגלובלי. ולכן מי אני כגולשת? אולי אני צריכה, כמו שדוקטור ז'רסקי אמר קודם, אם אני בכלל ניגשת לאינטרנט לקבל ייעוץ רפואי, אני לוקחת את הסיכון על עצמי, ולכן אני צריכה לשאת בתוצאות אם יהיו כאלה. הגיוני שייעוץ רפואי לא ינתן לי באינטרנט. מצד שני, אנחנו צריכים להסתכל על היתרונות בעצם שהסייבר מדיסן נותן לנו, כאשר אנחנו עושים את האיזון הזה. אם אנחנו מסתכלים על היתרונות, אז בעצם יש לנו אוכלוסייה די גדולה של בני נוער, אוכלוסיות חלשות שאולי לא יכולות לגשת לרופא, אבל יש להם איכשהו גישה לאינטרנט בספרייה הציבורית, או אוכלוסיות שנתקלות באיזשהן בעיות שמבישות אותם ומתביישים ללכת לפנות לרופא, אפשר להתחלה, הם קודם רוצים לברר אם יש להם בעיה באמת מהותית, רצינית, או שאפשר לטפל בה באופן עצמאי. ובעצם כל השירותים האלה נותנים לנו אפשרות להרחבת ההשכלה הציבורית לנושא של מידע רפואי, לאולי ידע כללי רב יותר, וגם ידע של האם צריך לגשת עם המחלה הזו לרופא או אפשר להתעלם ממנו. וזה גם מקטין את הלחץ על השירותים הרפואיים. אפשר להסתכל על זה גם ככה, יש הרבה מאוד אמירות של רופאים שעוברים בעצם זה שאנחנו נותנים את הגישה באינטרנט, מקטין את התור במהלך היום אצל בקליניקה, וזו דרך נוספת להתמודד. זאת אומרת שיש הרבה יתרונות לזה שאנחנו משאירים את שירותי הסייבר מדיסן כמו שהם, ומנגד אנחנו אומרים יכול להיגרם פה נזק. עכשיו הנזק שנגרם, האינטרס שנפגע, הוא בעצם, אם קודם דיברנו על השם הטוב של האדם, או אינטרס קנייני כתוצאה מהפרת זכות יוצרים, פה הנזק שיכול להיגרם והאינטרס שיכול להיגרם, האינטרס שיכול להיפגע זה בעצם שמירה על חיי אדם, יש פה פגיעה אפשרית בחיי אדם. לכן נוסחת האיזון היא קצת יותר בעייתית, היא קצת יותר מורכבת. אם מצד אחד יש לנו את השמירה על חיי אדם, ומצד שני יש לנו את כל היתרונות שבאים לידי ביטוי, אני מכניסה את התוכות חופש הביטוי, יתרונות של הסייבר מדיסון, וגם את האמירה של האינטרנט זה מקום שהמידע בו אתה צריך לקחת את הסיכון על עצמך. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הנתונים האלה ואומרים אם תוטל אחריות על ספק שירות, אז הספק, ההתנהגות הראשונית שלו, כמו שנאמר פה מקודם, ההתנהגות הראשונית שלו הייתה, תהיה להגיד, אוקיי, אני מעדיף לא להיכנס לתוך כל המחיר הכלכלי הזה של לשאת באחריות, לשלם במקרה שאני צריך לשלם פיצויים, או לעשות מערכת של סינון של כל התשובות שכל הרופאים עשויים לתת, פשוט יעדיף להימנע מלתת את השירותים האלה. אם זה אנשים כמו, אם זה ספקים כמו ויינט ודוקטור, אז הם פשוט יעדיפו אולי לתת רק מאמרים בלי לתת פורומים וכדומה. כך שבנוסחת האיזון, אם חוזרים להתחלה, שנוסחת האיזון של עלות המניעה מול תוחלת הנזק, אני חושבת שהנוסחה הזו היא קצת יותר מורכבת כאשר באים לידי לדבר על אתרי סייבר מדיסן, ואני מסתבר לסיים בזה. אם
נסתכל על הפתרון הראוי של נוסחת האיזון, אני חושבת שצריך לתת בעצם איזשהם סטנדרטים מאוד מדויקים, לנסות לתת סטנדרטים יותר מדויקים לאתרים האלה ביחס למידע רפואי, כי אם לגבי זכויות יוצרים ויותר קשה, לגבי מידע רפואי יש למשל את הסטנדרטים שה-FDA מציע לבחינת אמינות מידע, אפשר, האתר יכול לפרסם סטנדרטים כאלה, האתר יכול בעצמו לדאוג שמידע שהוא מפרסם אצלו, אם זה דוקטורס, אז המידע שהוא מפרסם יהיה מידע מרופא שהוא רופא אמין, מרופא שהוא רופא מורשה לפעול בארץ, שהרישיון שלו הוצג בפניו, לעדכן את המידע הרפואי, לדאוג שמידע הרפואי לא מעודכן, יוסר מהמערכת. כמובן שזה מטיל על הספק יותר אחריות בנושא של, ויותר עלות, אבל זו עלות שבסופו של דבר היא עלות הגיונית ביחס למידע רפואי שהוא מבקש להציג. תודה רבה. תודה. הרגע אקדמית סבירה זה בסדר מבחינת הזמנים, אנחנו חולקים, אבל בסדר, יש לנו זמן לכמה דקות קצרות של שאלות לפאנל הנכבד שלנו. יש פורום, כרגע, בחיים לפחות, כן? יש סיכוי שתהיה הכרעה, הפרת זכויות יוצרים למשל, העובדה שהעותקים נעשים אצלך, ושהשרתים שלך הם אלה שממשיכים ומעתיקים אותם, או לפי הצעת החוק החדשה גם מעמידים אותם לרשות הציבור, אז זה היה להפוך אותך לאחראי. בא תזכיר חוק סחר אלקטרוני, ומנסה לפתור אותך ואת שכמוך מאחריות להפרות שנעשו על ידי לקוחות שלך, המשתמשים שלך. אלא מה? זה לא יפתור אותך מתואר במשפטים, כי עדיין תצטרך לדעת, על מנת לזכות בפתור הזה, לפי התזכיר בנוסחו הנוכחי, תצטרך לעמוד גם בדרישות האלה. למשל, אומר לנו סעיף 13, שהזכירה רחל ארדו, שבין היתר, על מנת שיחול הפטור, אתה צריך לעמוד בדרישה, ספק לא ידע ולא היה עליו לדעת שהתוכן מהווה עוולה. אז אם היה בו לשון הרע, תגיד לא ידעתי. אבל אם הייתה בו הפרת זכויות יוצרים, אם זה אתר שמורידים ונעלים בו, כן, רק קבצים של סרטים הוליוודיים, ואם זה מקרה גבולי, אז כן, ציידי הלקוחות כאן. אני חושב שחלק מהמאמץ של משרד המשפטים הוא להעביר את הכללים לפחות בתחומים מסוימים ששם אתה תדע מה הסיכונים שאתה נוטל על עצמך. התוצאה היא שבכל מקום אחר שלא מוסדר בחוק או לא מוסדר בצורה שמניחה את דעתך, יש בזה מסר מבחינה עסקית די ברור, אל תתקרב לשם. אלא אם כן אתה מוכן לקחת את הסיכון. אם אתה מוכן לקחת את הסיכון הכלכלי שכרוך בזה שתוטל עליך אחריות, זה רבה. אם אתה מוכן לקחת את הסיכון לאחריות ולו גם עקיפה לחיי אדם בזמן שאתה לא רופא, אם אתה לא רופא ואתה לא מבין בזה, אז יש לנו קצת בעיה, אני חושב. נכון. שחוקקו פשוט חוק שגם להפעלת אתר צריך רישיון, שמופיע לאתר צריך לעמוד בתנאי הרישיון. כן, אני חושב שיש פה, אתה צריך ייעוץ משפטי טוב. זה הסכמה מוחלטת. דוקטור נמרוד קוזלובסקי, בבקשה. את למעשה מצביעה לבעיות שבכן נתגלו אגב יישום של תהליך הודעה והסרה וממליצה לשקול הליך חלופי, בין היתר הליך הקנדי של הודעה והודעה, אבל אני לא בטוח שכדאי ללכת את כל הדרך אכן למסקנה הזו שהליך הודעה והודעה הוא מודע. הליך הודעה והודעה בעצם אומר נשאיר את החומר המפר, נשאיר את החומר שפגיעתו רעה באינטרס הציבורי ורק נהיה איזו מסלקה לניהול סכסוכים. משהו שבעצם מותיר את הפגיעה בניגוד להנחת המשפט שאני רוצה לסלק פגיעה ואכן לגרום אבל לצדדים להצטיין על הפגיעה לאחר מכן. אני חושב שיש גם הליכים טובים יותר מסגרת הליך הודעה והסרה שמשפרים אותו. חלק מהתהליך של הודעה והסורה זה לדוגמה אתה חייב לעשות מעין לוגין למה הדברים שהסרת וליסוד איזו בקשה הסרת. יכול להיות הליך נזיקי כנגד מי שביקש הסרה שלא קדים. יכול להיות הליך של ערובות למי שמבקש הסרת מידע, יכול להיות מעין איזשהו הליך כנגד ניצול שלו בתום לב של הזכות הזו, ויכול להיות גם הקשחה לגבי הסרת מידע, לגבי סוגים מסוימים של מידע שמטבעו הוא מידע ששנוי במחלוקת. אבל נראה לי שללכת להודעה והודעה ולהותיר את הנזק, אפילו מבחינת ניתוח כלכלי, זהו מצב לא מועדף. אפשר לשאול שאלה?
אפשר להסיר תוכן שהוא מפר מהרשת, והדרך הנכונה לעשות את זה זה לדעת בתי משפט. והעובדה שאנחנו בשנים האחרונות משתמשים בגורמים פרטיים בתור קיצור דרך, מפקידים בידיהם את הכוח להחליט מה יהיה שם ומה לא, ולהסיר גם החשש, שמה, כן, עשויה להיות פה איזושהי לתביעה, כי נשמענו מה יגיד ספק שירותי הרוח, למה לי הצרות האלה? אני אתרחק מזה. ואולי אני אתרחק מזה זה משהו שיש לו חשיבות ציבורית, אולי זה מידע שהציבור כן זקוק לו. רשת האינטרנט פתחה את האפשרות הזאת, אפשרה לכל אחד להעביר את המידע הזה. ומה שאנחנו עושים, ברגע שאנחנו מטילים את האחריות על הגורמים הפרטיים, אנחנו מטילים אחריות על גורם שאין חפיפה בין האינטרס הפרטי שלו לאינטרס הציבורי, ואנחנו מרחיקים את השאלות העקרוניות האלה בנוגע למה להסיר ומה לא, מהעין של הביקורת השיפוטית. ואני חושבת שהביקורת השיפוטית היא מפתח פה. אפשר ללכת לבית משפט ולבקש הסרה, ובצד לכל ספק שירותים צריך להיות כפוף לצווים של בית המשפט. לפני שאנחנו נצא להפסקת הקפה ולקראת הפאנל הבא שישאל אותנו, כולם מכירים את הקריקטורה המפורסמת שרואים את הכלב שיושב ליד המחשב ואומר לכלב שלידו, באינטרנט אף אחד לא יודע שאתה כלב, אז מיד במושב הבא אנחנו נבחן את האמינות של הקריקטורה הזאת, אין לה שום בסיס. אנחנו רוצים עוד דבר אחד, אנחנו במרכז למשפט וטכנולוגיה מבקשים לקדם את נושא המשפט והטכנולוגיה גם באמצעות ההוראה, גם באמצעות הפעילות הציבורית, כמו הכנס הזה, אבל גם באמצעות עידוד ישיר של המחקר של הסטודנטים שלנו. לשם כך, אנחנו מעניקים בפקולטה כמה פרסים שנועדו לסטודנטים שכתבו עבודות מצטיינות בנושאי משפט וטכנולוגיה. עונג גדול הוא להעניק השנה שוב את פרס אלאדין, ונבקש מרפי, פילוסוף מחברת אלאדין, להצטרף אלינו. חברת אלאדין תומכת בפרס על שמה, פרס אלאדין, כבר 10 שנים. זו השנה העשירית שניתן הפרס לעבודות סטודנטיאליות מצטיינות בנושאי המשפט והטכנולוגיה. כל שנה אנחנו יוצאים בקול קורא לסטודנטים כאן בפקולטה להגיש עבודות שהן נכתבו במסגרת סמינריונים וכיוצא בזה בפקולטה בנושאים האלה, והסטודנטים כותבים וכותבים עבודות מצוינות. אז לעונג הוא לנו להעניק גם השנה את הפרס הזה של חברת מתנת חברת אלאדין והעומד בראשה, ינקי מרגלית. והפרס הזה ניתן השנה לשתי זוכות שהחלטנו לחלוק ביניהן את הפרס באופן שווה. אז טליה ורוני, אתם כאן, אני לא רואה. כן, אז אתם יכולות כבר בבקשה לבוא. הפרס מוענק לטליה פונצ'ק על עבודתה בנושא הפרת זכויות באינטרנט, הקשר שבין ההסדרה המשפטית להתפתחות טכנולוגית, פיר טו פיר, אחד הנושאים שבפירוש עלו כאן, העבודה נכתבה במסגרת סמינריון של דוקטור ויקטור בוגנים. והזוכה השנייה, רוני הופמן, שכתבה עבודה בנושאי חדירה למחשב, בראי החברה והמשפט, עבודה במסגרת סמינר של דוקטור טל ז'רסקי. אז בבקשה, וכאן, כאן נמצא. תשב גברת שאולה הייטנר מאיגוד האינטרנט הישראלי, אבל לפני כן יש לנו 10 דקות לקפה ועוגיות וקצת לדבר בחוץ. תודה לדוברים בפאנל. Thank you.
של המושב שלנו הוא אנונימיות ופרטיות גולשים באינטרנט. לכאורה, במשפט אחד מופיעות שתי המילים, אנונימיות ופרטיות, אבל למעשה לדעתי הם באים מכיוונים לגמרי שונים. אנונימיות, אם הייתי משתמשת בלשון קצת קומפוזית, הייתי אומרת שהיא נשמת אפה של האינטרנט, אבל היא לא כזו. היא עדיין אחד מחומרי הבעירה החשובים ביותר של האינטרנט. תתארו לכם את האינטרנט ללא בלוגים, תתארו לכם את האינטרנט ללא פורומים. ומה שהיה קורה אם לא הייתה לנו זכות לאנונימיות מלאה כשאנחנו עושים דברים שאנחנו חוששים לחשוף אותם, שאנחנו פוחדים שיצחקו עלינו, יבקרו אותנו, שאנחנו חרדים למקור הפרנסה שלנו וכולי. כלומר, הנושא של זכותנו לאנונימיות היא דבר חיוני. כל הנושא של קשרים באינטרנט, וזה נושא מאוד חשוב. אולי לאנשים הנורמטיביים זה אפילו קצת לפעמים לא לגמרי ברור, אבל אוכלוסיות ענקיות, אוכלוסיות מאוד גדולות, מוצאות באינטרנט בני שיח כתוצאה מהפתיחה האיטית שמאפשרת להם האנונימיות. ולכן ההגנה על האנונימיות, לדעתי, קריטית וחשובה ביותר. אני מוכרח לציין שכשירו נתנה את ידה וחשפה את שמות הגולשים לבקשת ממשלת סין, שכתוצאה מכך זכו במספר שנות מאסר לא קטן, אני הייתי בטוחה שהגולשים באינטרנט יעשו מרד ויחרימו את יהו. לא קרה להפתעתי, אני חושבת שזה נקודת קשר רצינית, אבל כנראה שכך הם פני הדברים. לגבי פרטיות, אני רואה את הקריטיות של שמירה על פרטיות, ברור לי שזה דבר חשוב, דבר נעים, אנחנו אוהבים שירגלו אחרינו, לא בהכרח כל אחד נהנה מכך שהוא נכנס לאמזון, אז אומרים לו, היי שאולה הייטנר, אלה חמשת הספרים שהזמינו מי שהזמין את הספר האחרון של הארי פוטר שקראת. לא מדובר על אנונימיות, אלא מדובר על פרטיות מוגבלת. אפשר לשמור על זה, אפשר להגן את זה, אתרים צריכים להצהיר על כוונות הפרטיות שלהם או על שמירת הפרטיות של הגולשים. זה עשוי להקטין את כמויות דואר הזבל שלנו, אבל לדעתי זה חלק מהדברים שאפשר לחיות גם במצב הנוכחי ברמה סבירה של איכות חיים. אני אספר לכם בהקשר הזה מקרה קטן שקרה לי, שאני גורסת שאדם צריך תמיד להיות שקוף. כלומר, כשאני נרשמת, אני נרשמת בדרך כלל בשמי המלא, אין לי מה להתבייש, אין לי מה להסתיר. ויום אחד כשתפוז חנכו את הבלוג הטבעי הראשון שלהם, טוב, סקרן אותי, נכנסתי כמובן לאחד הבלוגים. הבלוגים עסקו בפורנוגרפיה די נמוכה, והיה שם ליד חלון קטן עם שמות המציצים שכרגע מסתכלים, וכמובן שראיתי שאולה הייטנר, ומאז למדתי שאני בכל אופן צריכה לפעמים לא להיחשף. אבל מעבר לזה, נושא הפרטיות לדעתי צריך להיכנס לקונטקסט יותר מצומצם. אני אעבור על שמות המרצים כדי לתת אחר כך לדברים לזרום, ואנחנו נתחיל עם השופט רמי אמיר, שהוא שופט שלום בכפר סבא. הוא למעשה נתן את הפסק דין הראשון באינטרנט בשנת 2002, פסק דין שהוזכר קודם על ידי מיכאל, בורוכוב נגד פורן, בנושא של אחריות ספקי אינטרנט, בנושא של אנונימיות, אני לא יודעת מי מכם זוכר את זה, על כל פעמים זה היה די ידוע. לאחר מכן ידבר דוקטור נמרוד קוזלובסקי. נמרוד למד, עשה תואר במחשבים באוניברסיטת ייל, הוא מרצה גם באוניברסיטת תל אביב ויועץ טכנולוגי. נמרוד ידבר על הנושא של מודלים חלופיים למציאת האיזון בין אנונימיות לנשיאה באחריות באינטרנט. דבר שהוא לא פשוט ויש לו כמה הצעות קונסטרוקטיביות. לאחר מכן ידבר הרב דוקטור ישעיהו רוטר, אני מניחה שכולנו מכירים את אתר רוטרנט, לדבריו של דוקטור ישעיהו רוטר, זה האתר הפרטי היחידי בארץ לחדשות. כלומר, לא מדברים על אתרים ממוסדים לחדשות, אלא אתר פרטי לחדשות. אני זוכרת גם אתרים נוספים, אבל כנראה כרגע זה האתר הנוסף שעל כל פנים לא סגרו אותו. יש לו עשרות עורכי תוכן, בכל רגע נתון יש עשרות עורכי תוכן, זה מדהים, שבודקים ומורידים מהאתר הודעות לא ראויות. לדעתו זו דוגמה מלאה לחופש עיתונות מוחלטת, וגם מי שלא תמיד מסכים עם הקו המדיני, עדיין יש להתרשם מהמפעל הדמוקרטי המסוים הזה. המרצה האחרון שלנו, טל ז'רבסקי, שידבר על סעיף 15 של הצעת החוק של המסחר האלקטרוני, יש לו ביקורת, יש לו הצעות, ונשמע מה יש לו להגיד. תודה רבה.
רמי, בבקשה. ערב טוב, אני רוצה להודות למארגני יום העיון שהזמינו אותי וגם שנתנו לי להיות בפאנל האחרון, כי זה נתן לי את ההזדמנות קצת להתחקות על הזהות העצמית שלי. אני למדתי מהפאנל הראשון שיש שופט רנדומלי, וזה כנראה אני, אבל מצד שני הפאנל האחרון לקח לי גם את חיים רבי, הגנב לי את הסיפור של הפרופסור והעורך דין. והסיבה שאני רציתי להיכנס לזה, משום שאצל שופט, בשונה מאשר אצל הפרופסור והעורך דין, הוא אף פעם לא משולם היטב, אבל אצלו הדברים משתנים מהקשר להקשר, לא לפי התשלום, אלא לפי מה שטוענים בפניו. בפרשה של בורוכוב, שהייתה בפניי, שהזדמן לי לדון בה, בהקשר הזה של האנונימיות, כל מה שטענו זה פרטיות. אז יש לי פסק דין שכתבתי על הגנת או אי הגנת האנונימיות מכוח חוק הגנת הפרטיות. אבל אני מוכרח להגיד שאחרי, נדמה לי אפילו שאיזה שבוע אחרי פסק הדין הזדמן לי לפגוש את נמרוד, והוא אמר לי, פסק דין, אני ממש מסכים איתך חוץ מהנושא של הפרטיות. אז, אבל אחר כך לאט לאט שהתחלתי לחשוב על זה יותר, אתה רואה יותר ויותר היבטים שבכלל לא נטענו. הרציונלים להגנה על אנונימיות, אפשר לראות אותם כשני ענפים בעצם. ענף אחד זה ענף של פרטיות, וענף שני זה ענף של חופש הדיבור של האנונימיות. ומצד שני, אם אנחנו מסתכלים, אז ישנם שיקולים נגד הגנה על אנונימיות, שמצד אחד זה חופש הדיבור, אבל הפעם זה של החושף, במקרה שמישהו חשף מישהו אחר, ומצד שני זה ההגנה על נפגעי הביטוי האנונימי. זה אלו שנפגע השם הטוב שלהם, הקניין הרוחני שלהם, הפרטיות שלהם, או דיברו קודם אפילו על איזה גוף. ואני רוצה לעבור על כל אחד מהם לפי סדרה. הגנת האנונימיות מבחינת הפרטיות. טוב, אני כבר אמרתי את עמדתי בפסק הדין בורוכוב, לדעתי זה לא מצדיק הגנה, בטח לא לפי הדין הקיים. כי בדין הקיים, בחוק הגנת הפרטיות, אנחנו מדברים או יש הגנה על צנעת הפרט, או שיש לנו הגנה על עניינים פרטיים בצירוף עם חובת סודיות. עכשיו, צנעת הפרט בוודאי שאין כאן, משום שעצם השם של האדם, נניח שפלוני, באותו מקרה, בורוכוב כתב תחת השם אוקספורד. אז הזיהוי הזה, אוקספורד שווה בורוכוב, גילו מי הוא זה שמופיע באינטרנט כאוקספורד. אבל השם שלעצמו, אפילו מספר טלפון, זה עדיין לא מגיע לכלל מה שחוק הגנת הפרטיות רואה כצנעת הפרט. אלו דברים הרבה יותר אינטימיים, ולא רק השם. אבל זה בהחלט עניין פרטי. רק שחוק הגנת הפרטיות עשה איזשהו מדרג מסוים, ובהגנה לעניינים פרטיים הוא דרש שתהיה גם חובת סודיות. ואז התעוררה השאלה האם יש חובת סודיות באינטרנט. זאת אומרת, האם שמישהו כותב תחת שם מסוים, יש חובת סודיות כלפיו. ואני סברתי שאין חובת סודיות מכללה מעצם הגלישה, גם לא לפי הדין הרצוי, במיוחד בגלל שיקולי הנגד של הגנת האנונימיות. מצד שני, זה עדיין לא אומר שלא צריך להגן על אנונימיות, כי יש גם ענפים אחרים. הענף השני זה הענף של חופש הדיבור. וכך מפרשים אגב חופש דיבור בארצות הברית, כאילו האנונימיות היא נגזרת שלו. שמשום כשיש לנו את ההגנה של האנונימיות, אנחנו מרגישים חופשיים לדבר, אנחנו מרגישים חופשיים להשיח את ליבנו, ואז זה מפתח בעצם את השיח הציבורי. והרי חופש הדיבור זה זכות הציבור לדעת, אלו שני אחים שלובים. אבל השאלה היא למה להגן על מי שמוכן לדבר בהסתר, אבל לא עומד מאחורי הדברים שלו. אז אם זה למשל לצורך תלונה למשטרה על עבירה, אוקיי, אני מבין, משום שאז יש לנו חיסיון של חומר חקירה. ואם זה לצורך מסירת מידע לעיתון, אז גם כן, אוקיי, יש את החיסיון העיתונאי. אבל בשני המקרים האלה, מה שמוגן זה בעצם האינטרס שהמשטרה או העיתון מייצגים אותו. זה חשיפת פשיעה והרשת פושעים, או זה זכות הציבור לדעת, באמצעות העיתונות. ובשני המקרים האלה יש כתובת לנפגעים, המשטרה והעיתון. וגם ההגנה היא איננה מפני החשיפה על ידי צד ג' בעצמו, שמישהו יגיד שאני זה אני, אלא מפני גילוי על ידי המשטרה או העיתון לצד ג'. עכשיו אני רוצה לעבור שיקולי הנגד, נגד ההגנה על האנונימיות. אז קודם כל חופש הדיבור. אם לי מותר לנסות ולשמור על האנונימיות, אני כותב תחת פסאודונים, זה אגב לא התחיל רק באינטרנט, אבל ברור שזו קפיצת מדרגה שהיא בכלל מכניסה אותנו לעולם אחר. אם אני כותב תחת איזשהו כינוי,
לי יש את החופש הזה, מדוע שלא יהיה מותר למישהו אחר לחשוף? אם יש חופש דיבור, אז חופש דיבור לכולם. לי יש את החופש לכתוב כך, ולאחר יש את החופש דיבור לומר, אני זה, זה אני. וגם מבחינת האינטרס הציבורי שביסוד חופש הדיבור, שזה זכות הציבור לדעת. אם פלוני כותב למשל דעות פוליטיות, תחת מסווה אנונימי, ואלמוני חושף מי הוא אותו פלוני, וכך הוא יכול לאמת את הדעות הכתובות שלו באנונימיות עם דעות רשמיות. האם זה לא בגדר אינטרס ציבורי שאנחנו רוצים להושיט? או אם למשל פלוני מטיף לערכים מסוימים באופן גלוי וכותב אנונימית בצורה הפוכה. אז למה שלא נראה את האינטרס הציבורי בלחשוף? וזה עדיין בלי שיש בכלל פגיעה בזכויות, בלי שיש בעלי זכויות נפגעים, בלי שיש קורבנות עוולה שנפגעו בגלל הפרסום האנונימי. זה רק בגלל חופש הביטוי כמשקל נגד. השיקול הנגד השני הוא ההגנה על נפגעי הביטוי האנונימי. וכאן זה האינסטינקט הבסיסי, אני חושב שכולם לומר, שאם יש טעם להגן על אנונימיות, זה הגבול. כי כל רציונל של הגנה על אנונימיות הוא לא כולל את השימוש במסך הזה כדי להבל ולפגוע בזולת, בשם הטוב שלו, בקניין הרוחני שלו, בפרטיות שלו. אבל עד באה השאלה מי קובע? מי משתתף בתהליך הקביעה? האם גם האנונימי יכול להשתתף בתהליך שבודק אם זה פוגע או לא פוגע? או שמדובר פה רק בסוכנים, שיש פה עניין של נציג, אלה שיודעים את הפרטים. וכאן עוברים בעצם לשאלה אחרת, והיא בהנחה שיש זכות לאנונימיות כלפי מי. האם יש מעבר לחירות לחשוף גם זכות לכפות חשיפה? יש לנו פה משולש, יש את האנונימי, יש את הנפגע שרוצה להגן על עצמו, ויש את צד ג' שמחזיק את המידע. והמישור שבין האנונימי לבין הנפגע הוא לא אותו מישור שבין הנפגע לבין מי שמחזיק את המידע, מי הוא האנונימי. החירות לחשוף שונה מהזכות לכפות חשיפה. למשפטנים שבינינו, במונחים האופלדיאליים של טבלת אופלד, זה ההבדל בין זכות וחירות. עכשיו, החירות לחשוף זה עימות ישיר בין המפרסם האנונימי לבין החושף. זה באמת מה שהיה בעניין בורוכוב. פורן, הנתבע, ידע שבורוכוב קורא לעצמו אוקספורד. אז פורן חשף את בורוכוב כשהוא כתב בורוכוב שווה אוקספורד. וכשהוא חשף, הוא לא הגן על זכויות שלו שנפגעו. הוא לא הגיב לעוולה. הוא רק ממש את חופש הביטוי שלו. הוא רצה להגיד שבורוכוב זה אוקספורד. יש כמובן אפשרות ששני הדברים יהיו בצד אחד. למשל, אם במקרה שמפרסם האנונימי יוציא שם רע לחושף, והחושף במקרה יודע גם מי הוא האנונימי, אז הוא גם חושף אותו והוא גם רוצה להגן על עצמו. אבל בבורוכוב, באותה פרשה, היה עניין רק עם חשיפה. ואז אם יש לנו הגנה על אנונימיות, אז זה אסור. ואם אין הגנה על אנונימיות, אז זה מותר. ודעתי, ככל שזה מדובר בענף ההגנה שמבוסס על פרטיות, היא הייתה שאין הגנת אנונימיות מכוח החוק. כל מה שנוגע לחופש הביטוי, שזה מה שלא נטען שם, פה הדברים הם קצת יותר נוטים לכמה פנים, אפשר למצוא נקודות איזון. כשלעצמי אני חושב שאני לא רואה למה חופש הביטוי של האנונימי גובר על חופש הביטוי של החושף, אבל בהחלט יכולות להיות נקודות איזון אחרות. אבל השאלה שאני חושב שיותר מעניינת מבחינה של משפט האינטרנט, היא השאלה שמי שרוצה לגלות ואינו יודע. הזכות של צד ג' לדרוש גילוי וחשיפה מספק השירות. וזה מתחבר גם עם השאלה של אחריות ספקי שירות. השופטת שהייתה לפניי דיברה על הקשר בין שני המרכיבים האלה, בין אחריות ספקי שירות, אחריות מהותית אני מתכוון, לא החובה לגלות, לבין האפשרות והזכות שאנחנו נותנים לצד ג' לדרוש מהם את המידע. ברור שמחפשים את המטבע ליד הפנס. קל יותר לתבוע את ספקי השירות כי הם ידועים והם כיס עמוק באופן יחסי. ויש להם גם את הידע והיכולת, גם לחשוף מעוול וגם למנוע את העוולה. אבל השאלה אם זה מוצדק ללכת נגדם, האם זה לא גורר תוצאות שליליות אחרות. כשאני מדבר ללכת נגדם, אני מתכוון לעניין החשיפה, לא לעניין האחריות עצמה למעשיו של אחר, כי על זה כבר דיברו בפאנל הקודם. נקודת המוצא היא שמי שיוצא נגד ספק השירות בדרישה לגלות את שמו האמיתי של המפרסם האנונימי, הוא צריך לעבור שתי מסוכות. א', שאין הגנה על אנונימיות, או שיש הגנה מוגבלת שהיא נסוגה מפני הזכות שלו. ב', גם מתוך הנחה שאין הגנה על אנונימיות, עדיין הוא צריך לעבור את המשוכה השנייה, שיש לו זכות פוזיטיבית לגילוי, זכות פוזיטיבית כלפי הספק.
ועל השאלה הראשונה כבר דיברנו, שזה המישור שבין האנונימי לבין מי שרוצה לחשוף. אבל השאלה השנייה היא יותר מורכבת. היא יותר מורכבת כי גם אם אין זכות לאנונימיות, זה לא אומר שיהיה זכות שלא תהיה אנונימיות. בעולם טולרנטי, כמו שדיברנו קודם, החופש הביטוי שלי לכתוב אנונימי וחופש הביטוי של מישהו אחר לחשוף אותי, אז בעולם כזה טולרנטי לחירויות של הזולת, המצב צריך להיות כזה, מי שרוצה ויכול שיסתתר, מי שרוצה ויכול שיחשוף, אבל כל אחד יעשה כפי יכולתו. למה לחייב את מי שלא רוצה? למה לחייב את הספק לתת את האינפורמציה? בעניין הזה עוסק פסק הדין החדש שניתן לפני שבוע-שבועיים של השופטת אגמון בעניין פלונית. השופטת אגמון הלכה שם על האפשרות לחייב את ספק השירות לחשוף את זהות המפרסם האנונימי, כאשר יש בפרסום האנונימי עבירה או עוולה, יש קצת ויכוח בינינו המשפטנים על מה בדיוק כתוב שם, אבל כשיש עבירה או עוולה ברמת ודאות גבוהה ומבקש החשיפה הוא הנפגע. וכאן באמת כשאנחנו רואים שיש פגיעה באינטרס מוגן על ידי המשפט, כמו שם טוב, באותו מקרה עברו דברים נוראיים על הטובה, או פגיעה בקניין רוחני, והמשפט רוצה להגן עליהם, אז אנחנו גם רוצים לתת לנפגע שיניים כדי להתגונן. נניח שראובן נותן אגרוף לשמעון, אז שמעון, אם שמעון עומד מולו, יודע מי התוקף, אז הוא יכול לתבוע אותו. אבל כשראובן נותן אגרוף לשמעון, אבל הוא עושה את זה כשהוא מסתתר מאחורי מסכה, אז שמעון לא יודע מי התוקף, והוא לא יכול לממש את הזכות שהמשפט נתן לו באופן עקרוני נגד התוקף. ואז, אם לוי יודע מי הוא התוקף, למה שלא נאפשר לשמעון לדרוש מלוי לגלות מי הוא? וזו שאלה כללית במשפט, לא רק באינטרנט, והתשובה היא לא כל כך ברורה. אבל באינטרנט יש כאן איזשהם סממנים מיוחדים. הלוי הזה, שיודע, הוא בא מאפיינים מיוחדים, זה ספק השירות. ולספק השירות הזה יש כוחות ויכולות, גם למנוע פרסום וגם לגלות מי הוא מפרסם. וזה קשור כמובן לשאלה אם הספק עצמו הוא לא חייב בגין הפרסום הפוגע שעשה אצלו המפרסם האנונימי. זה הפאנל הקודם. ואז באה שיטת המשפט שלנו. כשאני אומר שלנו אני מתכוון אמריקאית, אירופאית ובינתיים אצלנו בפסיקה, אבל יש את התזכיר. וקובעת בעיקרון פטור, מלא, חלקי, בתנאים, אבל בעיקרון זה פטור, והסיבות מטובות לא ליצור אפקט מצנן, שישפיט את החלפת הדעות באינטרנט וכו'. אבל האם הפטור הזה לא מצדיק גם חובת גילוי? אותו ספק, אתה הספק, אתה משוחרר מאחריות למעשיו של האחר, אבל תגלה לנו מי הוא. אני רוצה לתת לכם דוגמה מעולם המוחשי, הפיזי. אומרים שהשופטים תמיד נצמדים לדברים האלה. השופט חשין כתב על קרקרה שנוסעת במהירות האור. יש בפסק הדין בסיפור של איך קראו לו? אנלייזר. אז מדברים שם על זכוכיות שבורות, אפרופו הפריצה. אבל בעולם הממשי, הפיזי, ניקח הדוגמה של אחריות למוצרים פגומים. יש ספק ויש יצרן או יבואן. הגעתי לגבול, אני קרוב לסוף. אם שם היצרן או היבואן לא ברור, אז הספק יהיה אחראי. והרציונל ברור, כי אם הספק רוצה הוא יכול לגלות. וזה הגיוני שמי שעומד בחזית ויהיה פטור, הוא יהיה פטור רק אם הוא יגלה מי עומד מאחוריו. אבל צריך להסתייג, לפעמים מוצדק להשאיר את הפטור יחד עם החסינות. מתי? למשל שיש לנו אינטרס מיוחד להגן על האנונימיות. למשל בחיסיון העיתונאי. למשל בחיסיון של המשטרה על חומר חקירה. בדוגמאות האלה אומרים שאם לא תהיה הגנה על האנונימיות אפילו מפני החשיפה, אז אנשים יפחדו לדבר ולא יהיו מקורות לחשיפת אמת ולאכיפת נורמות פליליות. אבל מה עם ספק השירות? הוא הרי לא עיתונאי והוא מקבל פטור בשונה מהעיתונאי, כי הוא אומר, אין לי מערכת. אז אם כך, תגלה. ואז אנחנו מגיעים למסקנה עקרונית שכשיש ביטוי אנונימי מעוול, ראוי לכפות את הגילוי והחשיפה גם על ספק השירות. אבל עדיין נשאלת השאלה באיזה הליך. ומי יגן על האינטרס האנונימי, אולי הביטוי שלו הוא בכלל לא מעוול, אולי הוא לא פגע בזכות יוצרים. דיברנו קודם על עניין של ההודעה וההסרה, אז בהקשר הזה, זו שאלה דיונית, אבל סדר דין זה לא טכנאות, זה עקרונות של כללי צדק טבעי. במצב הדברים הקיים יש בעיה, כי כמו שאנחנו יודעים, הליכי ביניים הם הליכים רק במסגרת הליך עיקרי. אם שמעון הנפגע תובע את הספק, הוא יכול לבקש מהספק בהליך ביניים
גילוי, עיון, תשובות לשאלונים. זה הכל הליכי ביניים בתביעה קיימת, אבל איזה תביעה יש לו נגיד הספק? אם אנחנו אומרים שלספק יש, הגעתי ל-20, חצי דקה, סליחה, לא יותר, מבטיח. אם אנחנו אומרים שלספק יש חיסיון, אז אין תביעה נגדו. אם אין תביעה נגדו, אז באיזה מסגרת נבקש את זה? במקרה של פלונית, פסק הדין החדש הזה, היה הליך, דבר די חריג, היה הליך צו זמני כזה, בלי תיק עיקרי, ובעצם לא יודעים להסביר לצורך מה זה מתקשר. לפי תזכיר הצעת החוק, יש פתרון לכאורה, ויש הליך עצמאי, אגב, אני מוכרח רק להגיד מילה, יש מקרים שיש הגנה לזכות למידע, למשל בתביעה למתן חשבונות, או בתביעה לפי חוק, חוק חופש המידע, או בתביעה לפי פרק ב' של חוק הגנת הפרטיות נגד מאגר מידע, אבל בכל המקרים האלה יש לך זכות מהותית למידע. לפי תזכיר הצעת החוק יש, זהו, לא נדבר על זה, יש פתרון, יש הליך עצמאי לגילוי נגד הספק, וצריך לעבור רף של חשש של ממש לביצועה של אפליה או עבירה. עכשיו זה הדבר שכדאי לכולנו לחשוב עליו, כיוון שזה התזכיר ומזה תתפתח פסיקה. מה זה חשש של ממש לביצועה של אפליה או עבירה? האם זה חשש לזה שתתבצע פעולה עתידית של אפליה כזאת? ברור שלא. אז כנראה הכוונה היא לרמת הוכחה. השאלה השנייה היא, מה המעמד של האנונימי? האם יהיה הליך מקביל להודעה ולהסרה שיאמרו שה... ספק השירות שנתבע לגלות את המידע יכול לתת הזדמנות לאנונימי להתגונן דרך עורך דין שלו תוך שהוא שומר על האנונימיות בשלב הזה או לא, ואת כל השאלות האלה התזכיר אמר מחוקק המשנה יעשה את זה בתקנות, כך שיש לנו עוד עבודה או למחוקק המשנה או לבתי המשפט. דבר ראשון, אני רוצה להודות על ההזדמנות להופיע בכנס הזה. אני רוצה להודות לניבה ומיכאל בכלל על הפעילות המדהימה של המכון כאן ועל קידום התחום בארץ ולאפשרות להיות חלק מהדיון הזה. מה שאני רוצה לדבר, לאחר ששופט רמי אמיר הציג למעשה את הנושא ואת מערכת האיזונים, ולאחר מכן דוקטור טל זרסקי הולך לדבר בהרחבה על הבסיס התיאורטי של אנונימיות, אני רוצה לגעת משהו יותר ממוקד, קצת מודל, אולי תיאורטי, ונסות לחשוב מחדש על האיזון בין אנונימיות לבין נשיאה באחריות. שהרי המתח הגדול בשיח הזה הוא, האם אנחנו נותנים לאנשים להיוותר אנונימיים וליהנות מכל היתרונות הגדולים של אנונימיות, לחופש ביטוי, לשחרור עצמי, ליכולת באמת להעביר ביקורת וכדומה, או שאנחנו מנסים להעמיד אותם בסטנדרטים יותר גבוהים של נשיאה באחריות, די שלא ישתמשו באינטרנט בשביל לבצע עבירות ועוולות שונות. אז כמו שהקריקטורה מראה, הרבה פעמים באינטרנט, take your time and tell me who attacked you by email. כן? תגיד לי מי זה בעצם מי שנמצא מאחורי זה, ומה שאני ארצה לגעת פה, בעצם עד היום ישנה כמעט טעות בדרך שאנחנו מתייחסים לאנונימיות, שאם לרגע אחד נחשוב מחדש על הטעות הזו, נראה שאולי יש לנו פתרון די פשוט. אז בואו ננסה לחשוב. עד היום אנחנו מדברים על אנונימיות, ולא מדברים על מה זאת יכולת התחקות אחר אדם, אבל שני הדברים שונים לחלוטין. מה זו אנונימיות? אנונימיות היא עצם העובדה שמישהו שמשוחח בפורום מסוים, שומר את זהותו לא גלויה. כך שמי שנמצא באותו פורום, לא יודע בעצם מי הוא האדם. יש דבר אחר שזה סודונימים, שזה למעשה זהות בדויה או זהות שאולה שאתה משתמש בה לאורך זמן, אבל כל הרעיון לא יודעים מי זהותך האמיתית כשאתה מדבר באותו פורום. דבר שונה הוא, אם אנחנו יכולים לחזור, אם נחזור אחורה דרך הכתובת אינטרנט שיש לך אל המקור דרך ספק השירות, האם נחזור אליך, האם נוכל לחזור אל המקור שהציב את הידיעה הזאת? האם מה שנקרא traceable, האם נוכל לחזור לאחור אל המקור? שני הדברים שונים לחלוטין זה מזה. בן אדם יכול לדבר באופן אנונימי באינטרנט, אבל לא להיות, אבל להיות traceable. וזו הסיטואציה למעשה שתזכיר הצעת החוק מנסה להסדיר, סיטואציות שבהן ביקשתי לדבר בלי לומר את שמי, אבל הטכנולוגיה מאפשרת בצורה פשוטה מאוד לחזור אליי חזרה. אני חי תחת אשליה שכיוון שלא מסרתי את שמי, לא יודעים גם מי אני, אבל זו אשליית שווא. מכיוון ש-IP, הכתובת אינטרנט שלך, מאפשרת לחזור לספק השירות שיספר מי אתה. סיטואציה אחרת יכולה להיות שאדם הוא מזוהה לחלוטין, הוא אומר מה שמו, אבל לא נוכל לחזור אליו. אדם אומר, אני נמרוד קוזלובסקי, אבל לא ניתן לחזור אליי, למה?
כי נקעתי באחת מהפעולות שאני אציין מאוחר יותר, שלמעשה מונעת להפיק מתוך אותו IP מי בעצם הדובר המקורי. הרבה טכניקות יש לזה, אחת נקראת ספופינג, להחליף בעצם את ה-IP, כך שה-IP לא מלמד דבר. טכניקה אחרת שאני קצת אגע בה נקראת אנונימייזר, שלמעשה מישהו אחר כאילו נותן לי לגלוש תחת ה-IP שלו. יש גם סיטואציות נוספות, אבל למעשה מונעות את יכולת החזרה לאדם. ולכן השאלות נפרדות, האם אנחנו יודעים את זהותו של הגולש כי הוא סיפר אותה או לא, והאם אנחנו יכולים לחזור חזרה אליו, שתי שאלות נפרדות. גם מבחינת האינטרס של רשויות החקירה, מדובר בשני אינטרסים נפרדים לחלוטין. חשוב לנו לא לדעת מי זהותו של אדם, אבל עצם העובדה שיש פרסום בשם נמרוד קוזלובסקי באינטרנט, סביר להניח לא יוכל להביא להרשעה אם לא נוכל לחזור למחשבו של נמרוד קוזלובסקי. למה? אני תמיד אתכחש לראיה, אני אגיד מישהו פרסם בשמי. מישהו טען להיות אני, רק על ידי טרייסבל, חזרה לאדם, בעצם יש לנו בסיס להעמדה לדין. יכול להיות מצב שאדם הוא טרייסבל לחלוטין, אפשר לחזור עליו, אבל כיוון שהוא היה אנונימי, לא ניתן לדעת בכלל שהיה מעשה עבירה. כי חלק מהעבירות תלויות רק בעובדה שמדובר בדובר מסוים ולא בדובר אחר. תחשבו לדוגמה על אינסייד טריידינג. רק אם מישהו שהיה בעל מידע פנים, נתן את הידיעה, יש כאן עבירה, ידיעה להידבר לאדם אחר, כלל לא מכוללת מעשה עבירה. ולכן השיקולים של מערכת המשפט מבחינת אנונימיות וטרייסביליטי, שני דברים שונים לחלוטין. אנונימיות, חשיבותה ומעמדה, אני חושב שאין צורך אחרי הדברים שאמר רמי אמיר, אבל בעיקר אחרי הדברים שיאמר דוקטור טל זרסקי, לשיר את שיר העלה לאנונימיות. השופט רמי אמיר בפסק דין שבאתי איתו בדברים מסוימים עליו, אמר האנונימיות היא יכולת טכנולוגית של הרשת, אבל בוודאי לא זכות. אני מסתייג מהדבר הזה, אנונימיות היא לא רק יכולת טכנולוגית שהאינטרנט מציעה לנו, היא זכות, והיא זכות מהותית במשפט, אולי כמו ששאול הציינה, אולי הזכות החשובה ביותר שיש בעולם הדיגיטלי, היכולת שלי לבטא את עצמי מבלי חשש לביקורת, היכולת שלי לשחק עם זהויות שונות, והיכולת שלי לבטא את עצמי ברשת מבלי להיות מחויב בעצם למגבלות שחלות בעולם הפיזי. ואני חושב שיש לה חשיבות גדולה בעולם דיגיטלי, בעיקר בו ניתן לשחק בזהויות ולפרסם מידע באופן שאינו מזוהה. אבל צריך דבר אחד לזכור והוא חשוב מאוד. האנונימיות היא לא הגדרה טכנית של רשת האינטרנט. יש אנשים ששוגים וחושבים במה שנקרא אצלנו בשיח האקדמיים דטרמיניזם טכנולוגי. הם מניחים שהאינטרנט היא אנונימית וכך היא. זו איתנות, אנונימיות זו בחירה חברתית. זו לא הגדרה טכנולוגית. רשת האינטרנט לא רק שהיא לא חייבת להיות אנונימית, היא יכולה להיות המקום הכי פחות אנונימי, המקום הכי מזוהה, שכל פעילות שלנו תהיה מזוהה לחלוטין. מתשתיתה של רשת האינטרנט שהיא בסך הכל פלטפורמה להעברת מידע, מה שנקרא end-to-end, פלטפורמה טיפשית להעברת, טיפשה להעברת מידע, כאשר בקצוות מוכנסת החוכמה ובין היתר דרישת זיהוי מלא, כולל רמות זיהוי ביומטרי, אפילו זיהוי כפול ביומטרי, כולל אמצעי חתימה, יכולה להיות מושטת. לארי לסיג ציין את זה, תתפקחו מהנאיביות הזאת לחשוב שהאנונימיות תישאר, זה מאבק יומיומי שלנו על דמותה של רשת האינטרנט, שכן היא יכולה להיות רשת מזוהה לחלוטין. אבל המשבר הגדול של האנונימיות, המתח הגדול שלה זה מול נשיאה באחריות. כתב על זה השופט סקליה, הוא אמר, האנונימיות בעצם, מדוע אנחנו רוצים אותה חברתית בשביל לקדם אקאונטביליטי. איך אקאונטביליטי? שאני אוכל להגיד ביקורת, בלי לחשוש מסנקציה, שאני אוכל להגיד אמירה פוליטית ולדעת שלא לחשוש איך יפגעו בי במקום העבודה וכדומה. אבל אומר השופט סקליה, אותה אנונימיות שמשרת את אקאונטביליטי היא גם המכשלה הגדולה ביותר של אקאונטביליטי. אקאונטביליטי זה מונח של לשאת באחריות לתוצאות מעשיך. ומדוע? כדוברים שיודעים שהם אנונימיים, יודעים הרבה פעמים שהם לא יישאו באחריות לתוצאות מעשיהם. ואני, שלפני רגע שרתי שיר על אלה אנונימיות, אומר, אנונימיות מוחלטת היא דבר רע. היא דבר רע גם לנו שאוהבים את רשת האינטרנט וסבורים שהיא פלטפורמה נפלאה לשיח אנושי. ומדוע? כי רשת שבה אין מחיר לדיבור לחלוטין, היא רשת שבעצם לא יכולה לשרת את המטרות שלה. היא לא יכולה להיות פלטפורמה לשיח ציבורי, היא לא יכולה להיות פלטפורמה לסחר, היא לא יכולה להיות פלטפורמה ליחסים בין אנושיים. ולכן חייבת להימצא נוסחת איזון בין נשיאה לאחריות לבין אנונימיות. מה אני רוצה להציג בכמה דקות האלה? יש כל מיני חלופות לאיזון. דרך כלל המצגת תעמוד לרשותכם, אני יודע שזה קצת קטן מדי. חלופות לאיזון, יש חלופות שונות. וצריך להבין אבל הן מדברות במישור אחר. יש חלופות שהן מתחום הטכנולוגיה, ושם יאמר מה שיאמר המשפט, לרוב החלופה לא תציית למשפט, אלא מה היכולת הטכנולוגית הקיימת. ישנן חלופות שהן חלופות חוקיות, מה המשפט יאמר,
וזה הדיון שקיים השופט רמי אמיר והדיון שמקיים תזכיר הצעת החוק. מה החוק אומר בהינתן העובדה שניתן לחשוף את זהותו של גולש? וישנו פתרון השלישי שבו אני ארצה להתמקד כמה שניות, איך אפשר למזג טכנולוגיה מסוימת עם המשפט וליצור פתרון שכהבנתי נותן נקודת איזון אופטימלית. אז רק במילה אחת, טכנולוגית אנחנו יכולים להיות במצב שבו ישנה אנונימיות מלאה, כך שהשאלה שהצבתי בהתחלה, אנונימיטי וטרייסביליטי, אני יכול להיות גם אנונימי לחלוטין, כלומר אף פעם לא נמסור את זהותי, וגם שלעולם לא תוכלו לחזור אחריי. פיתוחים חדשים בתחום הזה עברו מתחום שהיה פעם של אנונימיות יחסית, משמע שאני גולש דרך מישהו שמשאיל לי כאילו אכתוב את ה-IP שלו, אבל תמיד יכול למסור מי בעצם משתמש בשירותיו, שירותי רימיילר ואנונימייזר. לטכנולוגיה חדשה אין לי זמן להיכנס לפרטיה, אבל אני אשמח למי שירצה להרחיב בנושא, שנקראת תור לדוגמה. טכנולוגיה שמבטיחה באופן טכנולוגי, בגלל פינג פונג בין נקודות שונות, שכך מסתירות את זהותו של הגולש המקורי, כך שאין גורם שיכול לספר מי הוא, מבטיחה שיכול להיות גם אנונימי וגם לא מזוהה באופן מוחלט. ובמצב כזה שאני משתמש בטכנולוגיה תור, לא משנה מה המשפט יגיד. המשפט לא יכול להגיד לספק השירות תחשוף את זהותו של אדם, כיוון שספק השירות לא יודע את זהותו של אדם ולא יכול לדעת אותו. וגם לא אף גורם אחר שהוא חלק מרשת התור. לכן הבחירה פה היא טכנולוגית, המשפט לא רלוונטי. האופציה השנייה זה עולם של זיהוי מוחלט. לצערנו אנחנו מתקדמים אליו בהרבה ממדינות העולם, שבעצם בגלל איזו דמוניזציה של רשת האינטרנט וחשש מיכולותיה, יותר ויותר מדברות על דרישות זיהוי מוחלט. רשת האינטרנט, אתה צריך להיות מזוהה, ואנחנו נראה שככל שתהיה יותר חתירה של אמצעי חתימה אלקטרונית, ויותר חדירה של אמצעים ביומטריים במחשב הביתי, יותר ויותר נראה שהאתרים ידרשו מאיתנו זיהוי מוחלט. ובמצב הזה, כפי שאמרתי, זו בחירה חברתית, הטכנולוגיה תאפשר זיהוי מוחלט, ואם המשפט לא יתערב, נהיה בעולם הזה. האופציה השנייה היא אופציה משפטית. בה אני אגע הכי פחות, כי בה הפאנל נוגע הכי הרבה. האיזון החוקי בין האנונימיות ונשיאה והאחריות בעצם מתייחס לסיטואציה מסוימת. סיטואציה שהיא הרווחת אכן בשימוש באינטרנט, שאדם לא אמר את שמו, או אמר איזה שם בדוי, כמו אוקספורד וכדומה, או סתם לא אמר את שמו, ואמר אמירה שיש בה משום לשון הרע, פגיעה בפרטיות, הפרת סימני מסחר, הפרת זכויות יוצרים וכדומה. קחו את זה לאיזה עבירה או עוולה שתרצו. ושם במקרה הזה היה רק את ה-IP שלו, שמקשר למי מי בעצם כתוב את האינטרנט. בסיטואציה הזו הוא הניח שהוא אנונימי, אבל הוא שגע בהבנת הטכנולוגיה. ניתן לחזור לספק השירות ולקשר בין ה-IP לבין המחשב בעצם שמנו הגיעו. צריך לזכור, זה לא משייך לאדם, מה שנקרא attribution הוא לא לאדם אלא למחשב. לפעמים גם אחרי שנגיע לספק השירות ונמצא למי הוקצה IP, נבין שהגענו בסך הכל לקפה אינטרנט או לרשת Wi-Fi פרוצה, אבל פתוחה. בקירוב הדבר הזה מביא אותנו לשיוך של IP, כלומר כתובת מחשב אינטרנט למחשב מסוים. פה האיזון החוקי יכול להיות איזונים מאיזונים שונים. מעניין לראות דרך אגב שהשופטת מיכל אגמון בפסק הדין פלונית נגד בזק בינלאומי מודעת לתזכיר הצעת החוק, ולמרות זאת מחליטה ליצור איזון שונה. השופטת מיכל אגמון סבורה שצריך להרים את הרף, בגלל שהיא סבורה שהזכות לאנונימיות היא זכות ניכרת וחשובה בעולם הדיגיטלי, ולכן בניגוד דרך אגב לאיך שזה צויר קצת בעיתונות הפופולרית, שהשופטת מיכל אגמון לא שומרת על האנונימיות של הטוקבקיסטים, היא שומרת מאוד. היא זו שאומרת שאני אחשוף את זהותו של אדם מספק שירות רק במצב של חשש ממשי לביצוע עבירה. משמע אומרת רק במצב שזו עבירה פלילית, עוולה, גם אם אדם עיוור כלפיך, פגע בפרטיותך, הפיץ לשון הרע, כל עוד זה לא לשון הרע פלילי, אני לא אחשוף את הזהות, וכאן לדעתי משנה את הרף באופן שהוא כהבנתי לא ראוי, כהבנתו של רמי אמיר ודאי אינו ראוי. תזכיר הצעת החוק דיבר על גם בפניכם, גם דיבר על רמי אמיר, ולמעשה גם לקח לי את כל הנקודות שרציתי לומר. אני אומר, האיזון מצוין בעיניי בהצעת החוק, זה האיזון הנכון. יחד עם זאת אני חושב שהצעת החוק תיטיב לעשות אם לא תשאיר את הדברים למחוקק המשנה. זה לא דבר למחוקק המשנה לענות בו, צודק השופט רמי אמיר, זה דברים מהותיים, הטכנאות פה היא מהותית. וצריך דבר ראשון להבין, יהיה צריך כנראה לקבוע חובות שמירת מידע, כי אצל ספקי שירות לפעמים המידע לא יהיה, כך שלא יוכלו לחשוף זהות. יהיה צריך ליצור את תהליך ההודעה למשתמש כך שמאפשרים לאדם האנונימי בעצם להשתמש בנאמן או בגורם אחר שייצג אותו בהליך מפני חשיפת זהותו. וצריך גם לשמור לוגים על חשיפת זהות.
בגלל שבעצם מי תוקע כף לידינו שספקי השירות יחכו לצו המשפטי ורק אז ייתנו את הסרת זהות אם אף אחד לא יודע מה הם עשו? צריך לוגים שמבטיחים בעצם שיש לנו בקרה, וכאן אני מסתייג מאוד מהשופט רמי אמיר, זה לא עניין לספק השירות, האם הוא רוצה למסור או לא, והאם אנחנו חושבים שספק השירות חלק מהדיליטו זה תמסור, לא בעניינו הוא פועל, ספק השירות הוא נאמן של הציבור כאן. הוא פועל בשמנו, הוא מגן על האנונימיות של הגולשים, ולהפך, התחלנו להתייחס אליו כנאמן, לא כבעל אינטרס משל עצמו, ולכן אנחנו אפילו נטיל עליו חובות לשמור לוגים, רוצים לדעת את זהותו של מי חשפת ומאיזו סיבה, ולבקר שאכן היה צו משפטי כדין. בכמה דקות שנותרו לי, אני רוצה להציע את הפתרון, שקצת עבדתי עליו זמן מסוים, אני לא בטוח שהוא בשל לחלוטין, אבל אני אשמח להציע אותו. יש פתרון טכנולוגי משפטי, כלומר לשלב טכנולוגיה קדמת עם פתרון משפטי שמבטיח לנו רף אנונימיות טוב, וגם הבטחה שאנחנו לא תלויים יותר באיזה חסדיו שספק שירות או בהליך בעייתי. אז המודל שלי הוא אוקסימרון, זה נקרא אנונימיות ניתנת להתחקות. אתם זוכרים שהפרדתי אנונימיות והתחקות? הנה הם שווים ומדברים ביחד. כיוון שמפרידים ביניהם, אדם יכול להיות אנונימי אך ניתן להתחקות, המודל שלי מדבר על תהיה traceable anonymity. משמע, תוכל להיות אנונימי כל עוד תקיים את כללי המשחק, תוכל ליהנות מהאנונימיות ולא נחשוף את זהותך, אבל אם תעבור על הוראות הדין כך שתעשה מעשה עבירה או בנסיבות מסוימות עוולה, אנחנו נאפשר לחזור חזרה אליך ולשייך בעצם את המסר לאדם ספציפי. נאפשר לשייך אליך את המסר. אז איך זה מתבצע? האמת פשוט מאוד. לוקח את הטכנולוגיה שוודאי אתם מכירים של חתימה אלקטרונית, שהיא טכנולוגיה שממהותה נועדה לזיהוי והיעדר התכחשות למסרים, אבל עושה לה ספין קטן. אומר, אתה תעבור תהליך זיהוי בעולם הפיזי, בתהליך הזיהוי הזה אנחנו נבדוק אכן מי הוא האדם ויהיה ברור לנו שאנחנו יודעים מי האדם כך שניתן לחזור אליו. גורמים פרטיים שיש לנו היום מורשים כגורמים מאשרים, ינפיקו למעשה לאדם את צמד המפתחות שלו, כמו בתשתית PKI, מפתח ציבורי ומפתח פרטי. כל המידע המזהה לגבי האדם יוצפן וינהל אצל הגורמים המאשרים. מה זה אומר? הגורם המאשר עצמו לא יוכל להיכנס יותר למאגר המידע שהוא מחזיק כרגע. זה על ידי נעילה, על ידי מפתח הציבורי של בית המשפט. משמע, מעכשיו יש גורם שהוא לא המדינה שמחזיק לנו את המידע לגבי מי הם בעליהם של מפתחות הצפנה, אבל הוא עצמו לא יכול להיכנס למאגר שלו בלא צו שיפוטי. תכף נראה איך זה פועל. כל ההודעות שנשלחות, נראה אולי הסתייגות קטנה, אני לא חושב שצריך לחול לכל מקום, יש אולי אזורים באינטרנט שנסכים לאנונימיות שאינה ניתנת להתחקות, אבל במקומות מסוימים, כפי שאמר השופט אמיר, שיש לנו אינטרס שכן יהיה אפשר להתת שאנשים יישאו באחריות התוצאות מעשיהם ולהבטיח שלא תהיה אנונימיות שאינה ניתנת להתחקות, שם נדרוש את התהליך הזה. כל הודעה, וזה שקוף למשתמש, נחתמת בעצם על ידי המפתח הצפנה הפרטי שלנו, כמו שנעשה בכל אחד שמשתמש היום בטכנולוגיות חתימה אלקטרונית. אבל מה ההבדל? במקום של החתימה אלקטרונית מצטרפת היום תעודה אלקטרונית שאומרת זה נמרוד קוזלובסקי וזה תפקידו וכדומה, והורסת את האנונימיות, היא למעשה כלי להזדהות מוחלטת ולא לאנונימיות, זאת תהיה תעודה אלקטרונית ריקה. זה הקטש, תעודה אלקטרונית ריקה. מה תעודה אלקטרונית ריקה אומרת בסך הכל? בעליו של אמצעי הצפנה מסוים חתם על האמצעי, אני, הגורם המאשר, ביצעתי תהליך זיהוי בעולם המעשה, ובהתקיים התנאים לכך גם אוכל לחשוף את זהותו. התעודה האלקטרונית הריקה משמרת אנונימיות. אני יכול לגלוש עכשיו באתרים ולא מספר דבר למעשה לגבי זהותי. לא חושף מידע מזהה אישי עליי. התעודה האלקטרונית גם לא כוללת מספר סידורי. למה זה חשוב? שלא יהיה מצב שאם פעם אחת יסירו את זהותי, מה שקורה היום בהליכי הסרת זהות, אפשר מעכשיו לייחס את זה לכל שלל המידע שמסרתי באינטרנט בעבר. הרי בתהליך של חשיפת זהות של אדם, לא שרצינו לחשוף את זהותו לכל שאר הפעילויות החוקיות שהוא עשה, אבל זו התוצאה המאוד לא רצויה, הגסה שקורית היום בהליכי חשיפת זהות. חושפים זהותו של אדם לצורך פעולה שהיא חשש ממשי לעבירה או עוולה, אבל כל שאר פעילויותיו שהשתמש באותו שם גם נחשפות. כאן בהיעדר תעודה, מספר סידורי קבוע, לא ניתן לייחס כל ההודעות אחרות לאדם. דבר נוסף, זה מאשר שהיה קיום של הליך זיהוי בעולם הממשי. בוא ניגע רק ונראה איך זה מסתיים, אני מיד אסיים. ברגע שההודעה אלקטרונית, ודמו לעצמכם באתר אינטרנט שבו אכן פרסמתי משהו שמהווה לשון הרע, אמרתי על פלוני הרמוני דברים נוראים, והוא בא לבית המשפט ורוצה לתבוע
את, את דינו, כן? הוא בא לבית המשפט, ואם יש חשש, אני פה כתבתי מעשה פשע, אבל אולי גם מבלה, תלוי איפה האיזון, יש הליך שיפוטי. בהליך השיפוטי הזה, בית המשפט יש לו את הכוח, זה לא סמכות לספק שירות או לאיזה גורם שבשרירותו מחליט. ובהליך השיפוטי הזה אתה צריך להצדיק למה לחשוף את הזהות, כאשר הנחת המוצא שוב היא שאנונימיות היא זכות חשובה ולא בעל נקלה נסיר את, זה, את הזהות. ובהליך הגמיש הזה גם אפשר לאפשר לאדם כמובן לייצג את עצמו ולהתנגד לחשיפת זהות. אבל אם בית המשפט מחליט על חשיפת זהות, תראו איזה יתרונות יש לנו לנשיאה באחריות. וזה הגדולה של חתימה אלקטרונית. ברגע שמחליפים על חתימת זהות, הרי יש חשיפה מיידית של זהות עורך המסר. יש קישור חד-חד ערכי לאדם. לא יותר למחשב, ובוודאי לא למה שקורה לנו היום וכל מי שראה איך גופי חקירה עובדים. אני מבקש לחשוף זהות אצל ספק שירות, לרוב אני מקבל IP של ספק שירות נוסף. כאדם שפרסם מידע אנונימי ברשת פעל דרך כמה מה שנקרא הופים, דרך כמה ספקי שירות, הליך שמונע מאיתנו בפועל לעשות אכיפת חוק, ובוודאי בזמנים שנדרשים לביצוע אכיפת חוק באינטרנט, טרם מחיקת מידע. מה זה גורם כאן? מיידית אני חוזר לאדם שפרסם את המידע. דבר נוסף, הזהות נחשפת רק ביחס למסר הספציפי הזה. זה חד ומדויק, מכיוון שהתעודה האלקטרונית מייחסת רק למסר הספציפי הזה, הרי שחשיפת הזהות היא האדם שבא איתך בריב בנושא הזה, וזה לא ישמש לכל אותם המטלות היום שגורמים מנסים לחשוף זהות של אדם, כאילו למעשה עבירה או עוולה, אבל בעצם בשביל לחשוף את זהותו לכל שאר הדברים שאינם נוגעים בדבר. אני רק אסיים, מה הסגולות הראייתיות של זה? כיוון שמדובר בחתימה אלקטרונית, וכולנו יודעים מה סגולותיה של חתימה אלקטרונית, היא מאפשרת לא רק לזהות את החותם ולהבטיח שהמסר שלם, כך שאין התכחשות למסר, המסר לא שלם, המסר שובש, מאפשר גם לאמת שזה אכן התוכן של המקור היה. רק אסכם, הפתרון הזה וגדולתו. א', הוא מרתיע משימוש לרעה ברשת האינטרנט. אני יודע שאם אני אשתמש לרעה ברשת האינטרנט, אני טרייסבל. דבר שני, זה מקסימום הגנה על הפרטיות ועל האנונימיות, ומדוע? אתה יכול להיות אנונימי לחלוטין, כל עוד לא יתרחשו הנסיבות, ויתכן שזה יהיה רק מעשה פשע, אולי גם עוולה בנסיבות מיוחדות, אבל זה גם מגן על הפרטיות, כי לא ניתן לייחס לך פעילות אחרות מלבד הפעילות הספציפית שלשמה התבקשה הסרת הזהות. אין בזה צורך לשנות את מודל התקשורת של האינטרנט, בניגוד להרבה מאוד הצעות היום להכניס מנגנוני זיהוי או חסמים בתוך האינטרנט עצמה, ולפגוע בעצם בשימושיות שלה. דבר נוסף, זה קושר את חשיפת הזהות של האדם עם הצורך בשקיפות והגינות של הגורם המשטר. היום אפשר לבוא לספק השירות ולבקש לחשוף זהות, אבל האדם שביקש לחשוף זהות אף פעם לא חושף את זהותו שלו. אני שזהותי נחשפה לא יודע מי ביקש לחשוף את זהותי, ובוודאי שעושה את זה המשטרה. כאן, כיוון שהתהליך הזה, הסרת הזהות מתבצעת רק על ידי בית המשפט שפותח את המאגר, ואגב תהליך שקוף וציבורי, אני יכול להבטיח שגם המשטרה למעשה שקופה והגונה בתהליכיה, וזה מעצים את הביקורת השיפוטית. אני חושב שפרופסור ניב אלקין-כהן דיברה על זה בפאנל הקודם, החשיבות של בית המשפט ולא ספקי שירות לקבל את ההחלטות. אבל שני הדברים החשובים גם בסוף, זה מונע את הקמת מאגרי המידע המזהים ללא הסכמה, כיוון שאדם מעכשיו יודע, מצד אחד אין סיבה יותר לדרוש ממני, תחשוף את זהותך, אין סיבה יותר להגיד לי, אתה לא תוכל להיות אנונימי, אני כן יכול להיות אנונימי בכל גלישותיי, כיוון שאני נותן לך למעשה הרובה. אם אני אפר את הכללים ויעשה מעשה פשע, יהיה ניתן לחזור אליי. תן לי להיות אנונימי לחלוטין, אבל תדע שניתן יהיה לחזור אליי אם הפרתי את הכללים. יצרנו מצב שבו כל הפגיעה בפרטיות שהיום היא תוצר לוואי של הטענה, בגלל שאנחנו לא יכולים לדעת אם לא תעשה מעשה עבירה, אנחנו צריכים לשמור עליך את כל אותו מידע מזהה, נמנע. אנחנו נמצאים במצב שמצד אחד נהנים מפרטיות ואנונימיות, ומצד שני יש נסיעה באחריות אמיתית לפעילות באינטרנט. תודה רבה. תחילה תודה לאכסניה שהזמינה אותי לייצג פה את אתרי האינטרנט. יש הרבה אתרים בישראל, ואני רוטרנט הוזמנתי, ואני לא יודע למה, אולי בגלל שאני מאוד חשוב, או שנקלטתי כפרחח האינטרנט. כל פנים... על כל פנים אני שומע כאן, אני לא בא לתת כאן איזשהו רעיונות משפטיים, אני לא בתחום המשפט. ואני גם שומע את דוקטור קוזלובסקי, דברים מאוד מעניינים, אני שואל את עצמי, התוכניות הן נהדרות, מי יעשה אותם? מי יכפה אותם? אני לא מכיר
ספק אינטרנט, הרי אתם יודעים, ויש פה גם ספקי אינטרנט כמוני, שהם לא דווקא אנשי מסחר, אין להם את האמצעים, לפעמים זה בן אדם שבכלל לא גומר את החודש, אבל פשוט הוא נדבק בחיידק האינטרנט, וזה נגיש, והוא בקלות קונה איזשהו יחסון ב-$9 בחודש, והוא הפך להיות אתר אינטרנט, ועליו אתה רוצה להכיל את כל החוקים, המשפטים, והדינים, והדיונים, ונראה לי שבכלל יש כאן פער אדיר בין המציאות היומיומית לבין הדרישה. תחילת הדיונים פה בפאנל הראשון עסקו בנושא של המסחר. אלו דברים באמת משפטיים לחלוטין, ואני מאוד מקבל ואני גם מבין שחייבים להכיל באמת את הנושא החוקי עד הסוף על נושאים של מסחר. גם אם הם באים לא בשיטה הרגילה המסורתית, אלא בשיטה החדשה, שיטת האינטרנט. ואני רוצה לומר לכם שהיום בימים אלה, למשל אתר אינטרנט עוסק במסחר אדיר, מוכר חמץ, והוא משרת כאן קהל ענק. לפני שנה מעל 4,000 איש, בעיקר מישראל אבל מכל העולם, ביצעו מסחר פנטסטי של מכירת חמץ לרווחה לרב פסח דרך אתר אינטרנט. אני זוכר שאז, בפעם הראשונה שיצאתי לרבנות בערב פסח, לקחתי את כל רשימת האנשים, סך הכל זה היה 400 איש בערך, ופגשתי את כל חבריי הרבנים שם במועצה הדתית, ועבדנו כולנו, וכל אחד יזיק את החבילה שלו, כל אחד בא בעצם עם חבילה קהילתית של השכונה שממנו הוא בעצם מכר את החמץ. ואני הגעתי עם איזשהו שמות וירטואליים, אולי מהאינטרנט, אבל אמיתי. שאלו אותי חבריי, מי זה האנשים הרשומים ברשימות הללו? שכן, אני אומנם עוסק ברבנות, ואני גם כן מחתן זוגות צעירים, אבל אני לא רב בשכונה, אני יותר עוסק בחינוך, אני רב בישיבה, ישיבת יבנה בחיפה. ואיך נקלטתי לכל הצרדות של האינטרנט, אולי אחר כך אני אזכיר. על כל פנים, שאלו אותי מי זאת הרשימה, אתה הצטרפת למוכרי החמץ בקהילה? אמרתי להם, לא, זה מהאינטרנט. אמרו לי, איך אתה עושה מכירה באינטרנט? למה לא? חוץ מזה שהאינטרנט הוא לא בדיוק כשר, אבל גם מבחינת המסחר, דיברו כאן על הנושא של הכתב. אני התחלתי להסביר להם שמבחינת הכתב ההלכה הרי זה לא כך, והלכה הכתב נועד רק למטרה אחת, כדי לקבוע שיש כאן רצינות העסקה בלבד, ובעצם בקניין של שליחות, ושליחות יכולה להתבצע בהעברת מידע דרך טלפון ופקס, וכך בעצם כל הרבנים עשו עד עכשיו. ואני מול הרב שקונה ממני את החמץ, אני בסך הכל שליח, קונה ממני את החמץ בערב פסח, שם יש באמת קניין באגב סודר בין כיתת חפץ לפי ההלכה, והוא כמובן דרך הטלפון מעביר את זה לירושלים. והרב שנורא לא הסכים איתי, בודינו מדברים, הוא קיבל טלפון בטלפון הסלולרי שלו, ואני שומע אותו אומר, כן, גברתי, אני רושם אותך ברשימה, בהחלט אני אמכור את החמץ שלך בכל. כשסגר את הטלפון, שאלתי אותו, איך עשית את העסקה הזאת? היא לא פה נמצאת בכלל. הוא אומר לי, זה בטלפון. אמרתי לו, אז מה? עסקים באינטרנט נעשים הרבה יותר משהו בטלפון. היום כבר אין לי את הבעיה הזאת, היום זה מוכר בפני כולם. הרבנים החרדים לא ייתנו לזה הכשר, לא בגלל הבעיה ההלכתית, אלא בגלל שזה אינטרנט. אבל מבחינת הנטו של הדברים, היום זה כבר מאוד מקובל. האינטרנט למעשה, לפי דעתי, עוסק באמת במסחר היום בקנה מידה ענק. הוא עוסק במידע, אנחנו לא יודעים איך הסתדרו הדורות הקודמים בלי גוגל. אני יושב בחדר המורים של הישיבה שאני מלמד, ויושבים שם הרבנים כמוני, ופתאום צריכים איזושהי מידע מספר תורני מוכלל. חפץ חיים, משנה ברורה, ויש לנו בחדר המורים מחשב מחובר לאינטרנט, ובצ'יק בגוגל הם מקבלים את המידע, ואומר לי הרב לידי, איך זה יכול להיות שאלה גויים האלה? איזה גוי? גוגל, יש להם את את המשנה ברורה? אז אמרתי לו, תשמע, גם בסין מתפלים חכמי סין, איך הם יודעים את כל הטבים הסיניים גם. אז זה מעניין לכם, האינטרנט הוא בפירוש מידע, אבל האינטרנט הוא גם בעצם
מצב חברתי. אתם יודעים כמה אנשים בודדים מצאו פתרון דרך האינטרנט? היו יושבים בבית, בדלת עמותם, אף אחד לא דיבר איתם, הם לא פגשו אדם, והיום הם מדברים עם כולם, כולם מדברים איתם, הם מנהלים שיחות. החלק החברתי, כאן אני לא רואה איך אפשר להכניס אותו לסד של משפטים, לסד של ודאי שיש קצוות שאותם חייבים לשמור, אבל יש דברים שלא ניתן למסד אותם בצורה חוקית, כיוון שאחרת פגעת בנשמת הפורק של האינטרנט. אני חוזר אליך, דוקטור קוזלובסקי, לגבי נושא של האנונימיות, שאתה אומר כך, מצד אחד, אתה רוצה מאוד להגן על האנונימיות, ומצד שני, אתה מבקש אותנו לשמור את הלוגים כדי לדעת מי הוא האדם שכתב את מה שהוא כתב. תראו, עד לפני 4-5 שנים, אני לא הכרתי בית משפט מבפנים, ואני לא בחור כל כך צעיר. אבל מאז 4-5 שנים, אני מוצא את עצמי כל כמה חודשים בבית משפט. תפתחו בגוגל ותשאלו שם רוטרנט, תראו יואב יצחק מיליון שקל תביעה, תראו את ה-BSA תביעה, תראו דברים חסויים שאתם לא יכולים גם לראות. מחר הם נעשו בעצם בחיסיון מוחלט. אישה מסכנה שהותקפה מינית, ואני, בחור דתי, בשבת לא פותח את האינטרנט, אבל דווקא בליל שבת הלך חוכמולוג אחד והכניס את השם שלה עם תמונה. מאותה שבת שפתחתי את האינטרנט, קשרו עיניים, מחקתי את זה מיד, אבל זה גרר אותי לבית משפט. ופתאום מצאתי את עצמי אחראי לדברים, והדברים של עצמם לא נעימים, באמת לא נעימים. ואיזה אחריות אני יכול שתהיה לי על כך? ברגע שראיתי, אני כמובן מחקתי זה מיד, אבל זה לקח שם 24 שעות עד שזה הגעתי לזה. והיו מקרים נוספים. המקרה שדי התפרסם של העיתונאי יואב יצחק שטבע אותי במיליון שקל, הוא היה בטוח שאני אשיר. והייתי המום לגמרי, אני מודה, הייתי המום. מה קרה? ופה תבינו עד כמה אנשים לא הכירו את המושגים, וכשאני שומע היום ואני רואה היום ברוך השם שופטים שנמצאים פה, שופט אמיר, השופטת רונן, בנושא של הכרת האינטרנט, אני שמח. יכול להיות שמחר אני אצל שופטים כמוהם שיכירו את המטריה. כי ממש לא מכירים על זה. אני שומע קודם את השופטת רונן שסיפרה ש... שופט בית המשפט העליון לא מתעסק עם מחשב, אני לא חושב שזה כדבר כל כך מכובד. וכשאמרו לכל אחד להחזיק את העכבר, לא ידעו על מה מדובר. יאללה, תתחילו להכיר מה זה. כי מה שהציבור חי את זה, ואנחנו נמצאים מול הציבור ונמצאים בבעיה הזאת. וכל יום יכולים לתבוע אותי בבית המשפט, ואני רוצה שהשופט או השופטת שנמצאים שם יבינו במה מדובר. או שנסגור את האינטרנט ושלום על ישראל. אי אפשר לנהל מצד אחד, מערכת שכל עם ישראל, בעצם כל העולם, נמצאים בה כולם בממד דיון אחת גדולה, ופתאום לבקש מכל חייל שיקח את עורך דין צמוד כדי לדעת מה הוא כן יכתוב ומה הוא לא יכתוב ומה כן מותר לו ומה לא מותר לו, ואני יכול לעבור על עשרות אלפי מכתבים ביום, מכתבים וכותרות ותת תגובות והכל. אין אפשרות שכזו, אלא אם כן באמת סוגרים את המערכת הזאת בכלל. אז נכון, יש גבולות, אני מסכים, אבל חייבים לתת את החבל הארוך לציבור. עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד דבר נורא פשוט. האינטרנט הוא בכל אופן דבר חדש. לפני 4 שנים, כשמישהו קיבל באימייל שלו מכתב, אפילו מאדם אנונימי, תשמע, תעשה לי טובה, אולי אתה יודע איך אני פותר בעיה של קובץ וורד שנתקע לי. ראית את מקבל המכתב, תורח ומחפש ועונה לו. אתה מכיר אותו בכלל? אתה הולך להשקיע עכשיו 3 שעות בשבילו. מה קרה? זה היה חדש, זה היה מעניין, זה היה מרתק. פתאום שואלים אותי דרך אינטרנט. ואז אני עונה. היום זה כבר לא כך. היום רוב הציבור, אם זה לא שאלה שמעניינת אותו והוא לא קשור לעסק הזה, הוא אפילו לא יגיד. מדוע? כי זה הפך להיות קצת נורמלי האינטרנט. כל הבעיות הללו שצצות בפורומים,
כשאנשים מסתובבים תחת שמות בדויים, שמות בדויים, אני רואה אחד כותב הפיריון, זה בטח הכי חלק בעיר. אחד כותב את היפיפיה, אני רק חושב מי. כל השמות הבדויים זה רק את המשחק, ההתחלה, העניין של ההתלהבות. חבר'ה, זה ייגמר. זה יהפך להיות כמו פרישדר, כמו מכונית. וזה יהפך להיות נורמלי. ואנשים יתקדמו יותר עניינית. לעבור את המחלות הילדות הללו, לא צריכים להציב עליהם חומות ומשפטים וחוקים ועניינים, כי זה לא יעבוד, זה פשוט לא יעבוד. אני רוצה לומר, להביא לכם אולי 2-3 דוגמאות. תראו, אני אמרתי, השופטים לא כל כך מכירים את מה שקורה, ואני ראיתי, נתקלתי בזה בשטח. אני נורא נהניתי לפני 2-3 שקראתי את השופט חשין, שהוא דווקא מאוד מתלהב וכותב שזה הרעיון העצום של חופש הביטוי, שכל אזרח ואזרח יוכל בכל רגע ובכל עת לומר ולהביע את דעתו. עד שהוא נפגע מזה, אז הוא כבר שינה את דעתו. אבל בינתיים זה היה משהו מדהים. תראו, כשאתם קראתם איזשהו מאמר בעיתון שהוא לא היה נכון, או שזה יצבן אתכם, תפחת את הראש בקיר, יותר מה עשיתם, שום דבר. אמרתי, שלחו מכתבים למערכת, בעוד שבוע זה יתפרסם, אם יתפרסם. היום כל אדם יכול בכל רגע להביע את דעתו, מיידית. כתבי העיתונות הכתובה מאוד מאוד איבדו את מקומם ואת היוקרה שלהם. כשהוא שפעם הוא כתב, זה היה כתוב, חביבי, הופיע בעיתון של שבת, מיידי. עכשיו במקום, עוד לפני שנכנס לשבת, כבר יש 20 תגובות. להפך העיתונות, הולכת, העיתונות הכתובה הולכת ומאבדת את מקומה מול האינטרנט. כיוון שחדשות שקורות מופיעות באינטרנט במיידית, בעיתונות הכתובה הם מופיעים רק למחרת. הם יפו בסוף למגזינים, זה בטוח. קחו את המערכת של הבוקר. המפץ! מה מפץ? רואים שם את אולמרט עם אשתו מתחבק עם פרחים. איזה מפץ, ברו? אבל הם כתבו את זה אתמול בלילה, או לפני שהם ידעו מה שיקרה, אז הם כתבו המפץ. הנה, תסתכלו הבוקר בעיתון של מעריב. הם לא רלוונטיים, זאת אומרת, יש כאן תחרות עצומה בין העיתונות הכתובה לבין האינטרנט, כשאני מדבר על נושא של חדשות, נושאים חברתיים. ואי אפשר, אני חוזר ואומר, בלי שהמערכת המשפט תכיר את העניינים הללו, זה פשוט פגיעה במערכת. כשמופיע איזשהו אירוע משפטי שהוא נגד הגולשים, אני נכנס לאינטרנט שלנו ואני רואה איזה תגובות. איזה קללות, ילדים בני 13-14 כועסים, גנבת להם את ההצגות. הם לא מכירים, הם לא מבדילים, הם לא יודעים מה כן צריך ומה לא צריך, אבל אני אומר לכם, לגבי נושא של לוגים, אני כספק פורומים, לא רוצה להיות השטינקר של המערכת. לא רוצה. אני חושב שאם פגעו בך, ואתה לא יודע מי זה, זה כמו שמישהו עבר למטה בחליון ושרד לך את המכונית. תחפש אותו. למה אני צריך לעזור לך בעניין הזה? אני החלטתי שאני מוחק את הלוגים בכלל. זה מה שרציתי לומר לגבי הלוגים. אני מוחק לוגים בכלל. לא רוצה לוגים. פעם פנו אליי. משטרת ישראל ביקשה ממני שם. של גולש אנונימי ברשת, שהוא במקרה גם נמצא פה, והם ביקשו את הזהות שלו. אני כמובן כתבתי מיד שאני לא אתן להם זהות בלי שיש לי איזשהו צו של בית משפט, אומר, בסדר, הוא סידר לי צו משפטי, שלח לי אחרי 24 שעות, פקס של צו של שופטת שאני אמסור את ה-IP. עכשיו מסתבר שיכול להיות שזה גם היה מזויף, זה כבר סיפור לפני עצמו, אבל אני, תחת צו, כבר לא יכול ל... כמובן לעשות שום דבר, ומסרתי את ה-IP. ובאותו רגע החלטתי, גמרנו, אין יותר IP's. אין יותר IP's. מי שחושב שהוא נפגש, ומה שקורה זה גם זאת הנקודה, מה זאת אומרת נפגע? אם ניקח את המקרה הזה שנתפלתי על מיליון שקלים, זה נגמר בסוף בשום דבר, במכתב התנצלות, ושילמתי חלק מהוצאות פתיחת עורך דין, אבל מה קרה? עיתונאי בכיר מאוד, יואב יצחק, כולם מכירים אותו, פתח אתר באינטרנט, ואני מאוד שמחתי שנפתח אתר, אני אוהב אתרי אינטרנט. ונורא שמחתי שנפתח אתר אינטרנט, ואצלנו הגולשים התחילו להביא ידיעות מאוד מיוחדות מהאתר שלו, עם מסירת קרדיט מלא.
הבחור בזמנו לא ידע מה זה אינטרנט, הוא חשב שזה עיתון שגונב ואיתו מידע. והוא פנה בצורה מאוד מאוד פוגענית לכותבים שלנו, לפורומים, בפורומים, והוא העליב בהם ופגע בהם. נו, מה הוא ציפה? חבר'ה בני 16, 17, 19, 20, חזבינו לו באבי אביב. ואז הוא רץ אליי, אתה השם, תבע אותי בבית משפט מיליון שקלים. חשוב חוסר הבנה וחוסר מידע איך המערכות עובדות. לכן אני אומר, תנו לאינטרנט לרוץ. אני עוד לא התחלתי להגיד מה שאני רוצה לומר, אבל... יש לך עוד שלוש דקות לגמור. טוב, בוא נאמר ככה. מצד אחד אתה שומע את השופטת בייניש, שהיא עונה תשובה, לפני שבועיים שלוש, כיושבת ראש ועדת הבחירות, לתלונה שהייתה נגד רוטרנט, שיפרסם את מי שהציב באנר נגד קדימה. התובע, הדורש, העותר, ביקש שיחשף שמו, כיוון שעל פי חוק חייבים בעיתונות לחשוף את שמו של מביא הפרסום. ואז היא החליטה שאתרי אינטרנט זה לא עיתון. ככה יצא פסק דין ש... רוטרנט לא חייב לחשוף בכלל מי עומד מאחורי אותו באנר, כיוון שאתרי אינטרנט זה לא עיתון. אז הבנתם? אז אתרי אינטרנט זה לא עיתון. אם אתרי אינטרנט זה לא עיתון, אז בואו נלך אחורנית. אז מה שקשור בהוצאת דיבה, כל מה שקשור בדברים אחרים, הדברים משתנים לגמרי אם זה לא עיתון. שמעתי את אחת המנחות, הצעה פנטסטית, היא קיימת באמת בחוץ לארץ. הנושא של דרישה והסרה. ברגע שנגיד פונים אליי ואומרים לי, תשמע, אני נפגע ממידע שמופיע אצלך, אנא תסיר, רק אז אני מבין שאני נכנס כאחראי, כשותף למידע, עד שאני אסיר. ובאמת אנחנו כותבים את זה בגדול, אם יש לך מידע, תסיר. אבל באמת התוצאה היא, כמו שהובא כאן, ואני שמחתי לראות שיש כאן הבנה באמת עמוקה בחומר הזה. מה קורה? קורה שכל מי שנפגע ממילה קטנטנה, הוא כבר מודיע לי, נפגעתי, ואני באמת מוחק את זה מיד. למה לי להסתבך איתו? הרי גם אם אני אזכה במשפט, עלות העורך דין היא לא קטנה. מי יפצה אותי על כך? זמן, ריצות, עורך דין, לכן, כל טיפס שאומרים לי, תשמע, כתבת מידע וזה לא מתאים לי, אני מופק. אחר כך גיליתי שגם כן אחרים עושים את זה, מאותו סיבה. לכן, אני אסכם ואני אומר, האינטרנט בחיתולם. אני מצפה שבאמת מערכות המשפט יכירו את המערכת הזאת, ייתנו לה להתקיים, ייתנו לה להתפתח, ואני גם בטוח שלאחר כל מחלות הילדות, הרבה מאוד דברים חריגים, בעייתיים, ייפתרו מאליהם. תודה רבה. תודה לפרופסור מלכין קורן, דוקטור בירנק, על ארגון הכנס של היום. מתחשב בשעה שבה אני מדבר, והיותי המאסף, ובמצב הקוגניטיבי שלכם, הגעתי למסקנה שאני בעצם יכול לומר כמעט כל דבר שירצה, בגלל שלא תהיה לכם שום רקולקציה למה שאני אומר. אז גם הזכרתי שמיכאל, אני חושב, דיבר על אותה קריקטורה מפורסמת שהופיעה בניו יורקר עם הכלב, Nobody knows online you're a dog, ולפני שנתיים כבר שמעתי את אחד הפרופסורים באמריקה אומר, Not only they know you're a dog, they know what dog food you're eating. שבאמת אולי זה חשוב, כי יש בעיות עם כמה מהדוג פודס, ואז אפשר להודיע לכלב באימייל איזה דוג פוד לאכול ואיזה לא. התגובות שלכם, אני רואה שהן... הסק שלי לרבי היכולת הקוגניטיבית שלכם כרגע היא הייתה מדויקת. זה פריטסט הזה. אז כעיקרון, כל כך יפנו למה שאני הולך לומר, שאני כבר מרגיש את הלחץ עצום, אני אציע כמה טקסונומיות שהתייחסו לסוגיות הכלליות שלפנינו. מדי פעם אני אפנה לחוק או אפנה לדברים שנאמרו קודם לכן, קצת לשפוך אור על הסוגיה. עליה אנחנו מדברים, אנונימיות, פרטיות ברשת. טוב, עכשיו נתחיל עם הצעת החוק, כאשר המפתח הוא סעיף 15 להצעה, שנדבר על חובת סודיות וגילוי פרטים. עכשיו, החוק בעצם עושה שני דברים. החוק מגדיר לנו ברירת מחדל, הוא מגדיר לנו ברירת מחדל לגבי מצב משפטי, בנוגע לגילוי על אחרים, והוא מגדיר חריג לאותה ברירת מחדל. בואו ננסה לחשוב כמה דקות גם על החריג וגם על ברירת המחדל. סליחה, גם על ברירת המחדל וגם על החריג. עכשיו, ברירת המחדל אומרת כאן
שכעיקרון, ספק לא יגלה מידע, הוא לא יגלה כל פרט כדי לזהות מחבר מידע. אוקיי? זו ברירת המחדל. כאשר באותה ברירת המחדל אפשר לצאת ממנה, אלא אם כן הסכים לכך המחבר, מפורש או בכתב. סעיף 15 הוא סתום, היות והוא לא אומר לנו אם זו הסכמה אקס אנטה או אקס פוסט. הוא גם בסתירה קלה עם סעיף 17 שאומר שהוראות הסעיפים, סעיף 15, יחולו עליו כל ויתור או הסכם נוגד. בטח אפשר לפתור את הבעיות האלה ואפשר להבין מה הדינמיקה כאן, אבל כעיקרון יש לנו ברירת מחדל. ואז צריכה להישאל השאלה, למה יש לנו ברירת מחדל שמגנה על אותה אנונימיות שהרבו בשבחה או בבעיותיה לפני כן. ובעצם אולי ברירת המחדל צריכה להיות הפוכה, נכון? כעיקרון, כאשר יש מידע עליי אצל צד שלישי, איזה פרזומציה של פרטיות יש לי? בואו נדבר על כמה קייסים. אני מאוד אוהב את ג'ק ניקולסון, ויש סרט של ג'ק ניקולסון בשם הופה. נכון, על אותו ראש הטימסטרים בשם הופה, ואכן לשם הופה יש גם פסק דין הופה. אותו הופה, שכידוע היה צדיק גדול, נתן הרבה לצדקה, אבל מדי פעם היה עוסק גם בעבודות צדדיות שגרמו לאנשים להיות בתחתית אצטדיון מלוריאנט בניו ג'רזי, כנראה ששם הוא מצוי כיום. ובכן הופה נפגש עם מישהו ודיבר איתו, ובסופו של יום התמליל של השיחה הגיע לידי ה-FBI. הופה טען פגיעה בפרטיות. בית המשפט טען, ברגע שמסרת את המידע שלך לצד שלישי, אין לך שום פרזומציה לפרטיות. עכשיו אמנם, סעיף 15 לא מדבר על מערך היחסים שלך מול המדינה. נכון, למרות שהמילה עבירה מופיעה בו, העבירות היחידות שכאן הכוונה, וגם מדובר על כך בדברי ההסבר, מדובר על קובלנות פרטיות, ועל כך דוקטור קוזלובסקי דיבר איתי לפני כן, שעדיין יש כאן עבודה, אולי בחוק הגנת הפרטיות או בחוקים אחרים, לחשוב על מערך היחסים אדם מול אתר. אבל בכל זאת נוטים להקיש ממערך אדם מול מדינה לאדם מול אחר, וכעיקרון אין לך שום פרזונציה של פרטיות ברגע שהמידע הוא אצל אחר. עכשיו מעבר לכך, בוא נדבר על פסק דין אחר, ב-1976, סמיף רימרלן, בית משפט העליון האמריקאי. פסק דין סמיף, אדם דיבר בטלפון עם אחר, נכון? ואותה שיחה נרשמה במועד מסוים במדינה, שהיא הייתה באותה הזדמנות במדינת מרילנד, וביקשה לשים יד על הרקורדים. אותו אדם אמר, פגיעה בפרטיות, נאמר לו לא, רקורדים אין בהם שום פרטיות, בגלל שהרקורדים, מה שנקרא רישום השיחות, בשפה המקצועית זה נקרא Pen Register או Track and Trace, אין לך שום פרטיות בהם. ולמה? הכל רשום אצל חברת הטלפונים. אז אין לך פרטיות מול החברת הטלפונים, אין לך פרטיות מול המדינה. אז מה פתאום? אנחנו קובעים פה ברירת מחדל שמגנה על הפרטיות. אוקיי. עכשיו, פסק דין מרילנד וגם על ההקשר הזה של הופעה אפשר הרבה להתווכח, ואכן יש על כך הרבה ביקורת. בואו ננסה לחדד למה הכיוון כאן, שהוא הכיוון שמקובל במחשבה לאינטרנט, הוא הכיוון המדויק. המערכת היחסים שלי עם השחקנים שמופיעים כאן היא לא כמו מערכת יחסים בין ג'ימי הופה לבין האדם שהוא פגש באותה מסבעה. זו מערכת יחסים בינך לבין מישהו שהוא נאמן שלך, כן? הוא שומר על המידע כאשר כנראה נוצרת ביניכם איזושהי מערכת של נאמנות הסכמית לעניין השימוש באינפורמציה. עכשיו גם כאן חשוב לחלק בין שחקנים שונים. יש כאן בסעיף קשירה יחד של מספר שחקנים. הוא מתייחס גם לספק שירותי רוח וגם לספק שירותי גישה. שוב, כאן אנחנו באווירת ערב פסח, והרב ישרה לה את השראתו, אז כמו הלל הצדיק, כאן הצעת החוק כורכת יחד, מצה ומרור ביחד, ומדברת על כמה אלמנטים שאולי לא קשורים. אז אותו ספק גישה, ה-ISP, התפיסה שמתייחסת אליו בעיקר בחוק האמריקאי, וזה ב-Telecommunication Act, ב-Cable Act, תפיסת הפרטיות שלך אל מול אותו ספק גישה, שהוא מוגדר במסגרות מסוימות כ-Common Carrier, יש לך תפיסת פרטיות יחסית גבוהה, כמו התפיסת פרטיות כאן. אבל כאן אנחנו כורכים יחד גם אתרי אינטרנט. האם אתרי האינטרנט צריכים להתייחס אליהם כמו ספק הגישה? האם גם באתרי האינטרנט ראוי שאנחנו אוטומטית נקבע ברירת מחדל שהם צריכים לשמור על פרטיות שלנו? עכשיו, היות ואנחנו כבר בשעה 7:44 ואף אחד לא דיבר על הדינמיקה של ה-choice שיש
למשתמש באינטרנט, הגיע הזמן שנאמר על זה כמה מילים בהקשר של הפרטיות. על פניו, אם חשובה הפרטיות, אדרבה, אתה רוצה פרטיות? נהל מסע ומתן כדי שיתנו לך פרטיות. מה פתאום מתערב מחוקק ומתחיל לקבוע סטנדרטים, ולא סתם סטנדרטים, אלא כמו שהרב אמר קודם וגם נמרוד, הסטנדרט הזה פוגע בחופש הביטוי של אותו אתר אינטרנט. הוא רוצה לספר לכולם על הקשר בין אוקספורד לבין בורחוב, ואנחנו חוסמים אותו, אנחנו לא מאפשרים לא לדבר. אז למה, אם אתה רוצה לקבוע כזה סטנדרט, תנהל מסע ומתן ותגיע לכזו הסכמה, אוקיי? עכשיו, בהקשר הזה, בוא נאמר כמה מילים על ניהול מסע ומתן באינטרנט בינך לבין אתרים, כן? אז על פניו אפשר לנהל את אותו מסע ומתן, אבל בהקשרים הללו רוב ההסכמים הם אותו דבר, רוב האנשים לא קוראים בכלל את התניות בחוזה שמתייחסות לפרטיות, רוב האנשים עושים איזשהו חישוב עלות תועלת ולא משתלם להתייחס לאותן תניות שמדברות על פרטיות, ולכן הנטייה בהרבה מאוד מדינות היא לקבוע ברירת מחדל שמגינה על הפרטיות. זו דוגמה התפיסה האירופאית. התפיסה האמריקאית היא לא כזו, לא ניכנס כאן לדקויות ביניהם, אבל חשוב לשים לב שאימוץ ברירת המחדל כאן, across the board, אתרי אינטרנט, מנועי חיפוש, כמו שרואים פה נכון את ההגדרה, ISP, ספקי גישה, הכריכה יחד, אולי קצת בעייתית. טוב, אז אמרנו, למה יש אולי מקום לאמץ ברירת מחדל? בגלל שהנטייה של הדין הקיים והמצב בשוק הקיים לא תגן עלינו מספיק. אבל עכשיו סוף סוף בוא נאמר, למה יש מקום להגן על הביטוי האנונימי? אוקיי. עכשיו כאן נתחיל עם מה שאמרה יושבת הראש הנכבדה, שדיקה בין חופש הביטוי לבין פרטיות לבין אנונימיות. יש לנו כאן יסודות שונים שמשמשים בערבוביה, והסעיף מנסה לתת מענה לכמה דרישות שונות. למה לתת לאנשים להתבטא באנונימיות? אז דרישה אחת שלי אמרה קודם לכן, כאשר אני מתבטא באנונימיות, מגנים על חופש הביטוי שלי, שכן, אם אי אפשר לחזור ולדעת מי אמר מה, אפשר יהיה סוף סוף לומר את מה שצריך לומר, נכון? עכשיו, זו מסורת שמאוד מושרשת במשפט האמריקאי, וצריך להבין שהיא הגיעה עוד לפני המשפט האמריקאי, כאשר החליפו מסמכים וניירות בין ה-Federalist ל-Anti-Federalist, כולם חתמו עם pseudonyms. ויש pseudonyms שעד היום לא יודעים מי הם, לא יודעים מי הוא קייטו, והם לא יודעים מי האנשים האחרים. יש מחשבות ויש רעיונות, ומי שהסתובב בהרווארד יהיה פסלים וכתוב, חושבים שאולי הוא כזה וכזה, אבל הרעיון של היכולת לדבר ב-non-traceable pseudonym, לפי הטקסונומיה שנמרוד הציעה, בצורה אנונימית שאי אפשר לחזור עליה, גרמה לצמיחתה של הדמוקרטיה האמריקאית כמו שהיא, ולכן בהקשר של הפסיקה האמריקאית, חוץ מהשופט סקליה, יש הגנה על כך, ויש על כך הגנה במספר פסקי דין. האם הם קשורים לאינטרנט בהכרח? בואו נתחיל לחשוב. פסיקה אחת מדברת על אדם שרצה לחלק פליירים, ואמרו, אתה צריך אישור לחלק פליירים, אוקיי? פסיקה אחרת אמרה, מישהו עמד מחוץ לכנסייה, וגם כן חילק דברים לאנשים. האם היכולת הזו בשדה האמיתי גם מצריכה יכולת היום באינטרנט להתקשר ולהביע את עצמך בצורה חופשית? אז לכך נדרש השופט בערכאה הפדרלית הנמוכה באותו פסק דין שפרופסור אלקין קורני ציינה, ה-RIAA, חשבתי שזה 15. נשארו לך, נשארו לך שתי דקות. טוב, אז לכך נדרש אותו שופט בערכאה הפדרלית הנמוכה באותו פסק די RIAA נגד ורייזן. והשופט אמר, יכול להיות, שאותו חופש ביטוי שהיה מאוד חשוב ב-1776, שרדפו אחרינו הבריטים ותלו אנשים, היום החברה שלנו בדרך כלל לא תולים אנשים על מה שהם אמרו. חופש הביטוי שקיים לנו היום ברשת, הוא חופש ביטוי מוגזר. עכשיו מיד יקפצו אליו ויאמרו שפסק הדין הזה, RIAA, בעצם נהפך בערכאה הפדרלית השנייה, לא על הסעיפים הללו, לא על האמירות הללו של השופטים. האמירות הללו אולי הן אמירות שמגבשות את התפיסה של בית המשפט העליון האמריקאי לעניין אנונימיות כיום. הסתכלות שנייה לגבי החופש להתבטא בצורה אנונימית, לא מדברת על החשיבות להתבטא ולתרום לדיסקורס, אלא להפך, הסתכלות פנימית. עליי להביע את עצמי
בצורה שתבטא את האוטונומיה שלי. עכשיו כאן גם נמרוד וגם השופט אמיר ציינו שתי נקודות, ואנחנו אולי בזמן שנותר לפעמים ולתן. נקודה אחת היא, האינטרנט נותנת לי, מעבר למה שאני היום יכול לעשות בחיים המצומצמים שלי, לראות הרבה דברים אחרים. לראות הרבה דברים אחרים, וזה מפתח אותי. עכשיו, ברגע שכל דבר שאני רואה, כל דבר שאני רואה, אפשר להסיק אותו מיד אליי חזרה, שאפשר לקשר אותו אליי לאישיות שלי, זה פוגע בחיים שלי בימים שאני מתקשר ביני לביניכם, אם יודעים על איזה אתרים, אני מסתכל ב-12 בלילה, זה פוגע באוטונומיה שלי עצמי. אבל, העובדה שאני יכול להסתכל באותם אתרים מאוד מפתחת את האישיות שלי. אבל, גלגל לידינו המזל את אותו פסק דין מדהים בורקוב נגד פורן על העובדות שלו, והוא הראה לנו את ההיבט השני של היופי של האנונימיות ברשת. זה לא רק שאני יכול לפתח את עצמי ומעבר לאישיות שלי להסתכל על דברים אחרים, זה שברשת אני יכול לפתח אישיות מקבילה. אישיות מקבילה שקריטית לגבי אוכלוסיית החרשים וקריטית לגבי הרבה מאוד אנשים שהרב דיבר עליהם, אנשים שחיים במסגרת אחת. ובאינטרנט האישיות שלהם תופסת לנדבך אחר, ומי שרוצה לקרוא את הספרים של שרי טרקו, הפסיכואנליטיקאי מ-MIT, היא מדברת על כך בהרחבה. וכאשר אנשים יגלו בתוך אותה מערכת חברתית שיצרתי לי את אותו אבטאר באינטרנט, שכאשר הם יתחילו לגלות שאני בעצם מרצה למשפטים מאוד שבלוני באוניברסיטת חיפה ונבח גם מלמד קניין, אני ארצה לדבר איתי, כן? זה יפגע ביכולת שלי להתבטא ולקיים את האוטונומיה שלי באותה מסגרת. ואלה היסודות שבונים לנו את סעיף 15. עכשיו, אני רוצה 5 נקודות קצרות מעבר לרמה האנליטית על היישום של החוק. נראה אולי פחות. נקודה אחת, כולם דיברו פה על חשיפת כתובת ה-IP, הפנייה לבית המשפט. לאחרונה ישבתי עם כמה אנשי מחשבים ואמרו לי, עזוב את כל החשיפה, כל הפנייה לבית משפט, social engineering זה הבעיה. אתה רוצה לגלות, גילית. לחיל הים האמריקאי היה חשד שאחד הקצינים בחיל הים האמריקאי היה הומוסקסואל וניהל אתר ב-AOL. האם הם פנו ל-AOL להתחיל בבירורים? לא. אחד מהעוזרי מחקר בפרקליטות הרים טלפון ל-AOL, אומרים שלום, מדברים מחלקה זו וזו, אנחנו צריכים זה וזה. כן, ואותו פקיד, אותה פקידה, התבלבלה, נתנה להם את השם. האם זו בעיה שצריך לבנות הרשת טכנולוגית סביבה? לא, זו בעיה של social engineering. כנראה ראוי שבתקנות להתייחס לתקלות הללו, תקלות low-tech, וזה קורה גם היום, שאנשים מוציאים מידע מביטוח לאומי ומשופטים עליונים בדימוס, תחת false pretense, social engineering מפתח לחיבור או לאי-חיבור בין הפרסונה ברשת לפרסונה האמיתית. ונקודה אחרונה, הצעת חוק מדברת כרגע על המחבר, כן? על המחבר, לא יוסף קארו, אלא על מי שכותב טקסטים באינטרנט. אבל ששמתם לב שנמרוד הוא לא דיבר על אנשים שכתבו דברים, הוא כתב על אנשים שמתנהלים ברשת, אולי הם קוראים, אולי הם מבצעים עסקאות, אולי הם מחברים בין שני אנשים אחרים. לא רק צריך לחשוב על האדם המתבטא, בהיבט השני של ההגנה על האנונימיות, שזו שמפתחת את האוטונומיה שלך, זה גם האדם המתנהל. אולי ראוי בהצעה להרחיב מהאדם המחבר לאדם מתנהל על ההשלכות בכלל. תודה. אז תרשו לי בהזדמנות הזאת לנעול את יום העיון שלנו, להודות לכל הדוברות והדוברים שהשתתפו במהלך היום, להודות לדוברים של הפאנל הזה ולהנחיה הקשיחה של שאול התודה, להודות שוב למי ששיתף איתנו פעולה וסייע לנו לאיגוד האינטרנט הישראלי, לשגרירות האמריקאית ולמכון קיסריה, להודות ללאט וידר, עד עמל שבועות, אם לא חודשים אחדים על הכנס הזה, הוא מתאם מהמרכז ועשה עבודה משובחת כהרגלו. גם לצוות האולם, לרכז את הפקולטה, דורית ארבל, לצלמים שלנו ולכם שהייתם איתנו. תודה.